שלום לכם, צופי ערוץ 20, אנחנו כאן ברחוב סלאח א-דין בשייח' ג'ראח ירושלים, בירתנו, יום ירושלים, חוגגים את ירושלים, ותראו מי נמצא איתי פה, שמעון ריקלין, המכונה ריקלון, שמעון ריקלון, פרשן ערוץ 20, הוא הרבה לא אחר, הוא ולא שרף. שמעון, תסתכל, הגיעו כמה עשרות? 100, 200, 100, אלפים, הגיעו אנשים, ויש פה תכונה רבה, הרבה מאוד תקשורת, הרבה מאוד אנשים שהגיעו. השעה עכשיו 2, עוד שעה אמור להגיע לפה ראש הממשלה, והסיפור מתחיל. מה זה אומר? הסיפור אומר שקודם כל נתחיל בבסיס. מעמידים את ראש הממשלה שלנו בגלל חוסר אמון של הציבור לכאורה. זה מה שהם אומרים, הוא הפר את אמון הציבור. ומה הקטע? הציבור בשלוש מערכות בחירות, אחרי שאמרו את כל הדברים, ואחרי שישים אותו בנוזוס טיפה, כי הבמה היא מבהם אותנו, הציבור אמר, הציבור שמע את האשמות, ראה את כתבי האישום, והציבור אמר, אני לא מאמין למערכת המשפט, אני סומך על ראש הממשלה. האנשים האלה, בעיניי האנשים הנפלאים האלה, הם בסך הכל מייצגים פה לפחות חצי מהציבור. וכאילו יש פה שתי עולמות, עולם אחד בפנים ינון, שלא מעניין אותו שום דבר, הוא נע בשיטה שלו, רק על נתניהו, הוא לא יעשה את זה לאנשים אחרים, וחצי עם לפחות אומר, אין לנו אמון. וזה שמשפט מתחיל בקרקס כזה, זה מראה איך המערכת בעיניי איבדה את האמון הציבורי בה. תראה, בסוף יש פה יום חג, כן, ואני אומר במרכאות, יום חג, וכולם פה באנרגיות גבוהות, וכל הסיפור הזה מתחיל. אבל צריך לזכור, כמו שאתה אומר, שלוש מערכות בחירות כבר הלכנו על זה, אולי אפילו יותר. אנחנו כבר התרגלנו לתוך המהלך הזה. מחר הכל ישקע, נפגש במשפט הזה בעוד איזה חצי שנה, בעוד שנה. עד אז יש ממשלה, ויש קורונה, ויש עצמאים, ויש מדינה לנהל, ויש איראנים, ויש סורים. מה, אתה חושב שזה אירוע חד פעמי? תשמע, ימשיכו לחפור על הסיפור הזה, אבל בסך הכל, אתה יודע, היום זה איזשהו פיק, סימבולי. בסדר. לא, אני אגיד לך משהו, יש אפשרות שנלך לבחירות. אם נתניהו ימשיך להיות בלחץ והבגץ ימשיך לקיים את הלכת דרעי פנחסי, יכול להיות שראש הממשלה ילך לבחירות, זה לא... זה אתה אומר בלוז אחר, הלוז של בגץ. הלוז של בגץ יכול לפסול את הממשלה החליפית הזאת. אבל אנחנו מדברים עכשיו על הלוז בין בית המשפט לבין נתניהו. אנחנו מדברים על כך שבית המשפט לא מסכים בעצם עם קיומו של ההסכם שנתניהו ממלא מקום. דרעי פנחסי. זה גם משפיע. אתה אומר, אולי זה יום אחד וזהו. לא מדבר על המשפט. היום כולם קפצנו, אתה יודע, זה כמו קפץ פרשת הרפז, קופצת כל כמה שנים. וואלה, פרשת נתניהו הזאת יימשך לפחות עוד איזה 4-5 שנים, עד שזה ייגמר, הוא יהיה בן 77. יש לנו עוד הרבה זמן. תן לי לשאול לך שאלה קשה. אתה מרגיש שגם אתה עומד פה, נאשם היום? אני חושב שהמשפט הזה מעמיד, וזה יתברר עוד, עוד יתברר הסיפור, שהמשפט הזה חושף את קלונה של התקשורת. הוא חושף לא רק את קלונו של נתניהו, הוא ניסה ללחוץ על התקשורת. הוא חושף את קלונה של התקשורת שראש... אבל גם אתה עומד לדין שראש, בו עליו או לא? מה העניינים? תגיד לי שלום למצלמה. שנייה, אני רק אסיים את דבריי. תסיים את דבריך. שראש ממשלה היה צריך להתחנן ולשכנע ולעשות שידול והשתדלות בשביל תקשורת חיובית. הוא היה צריך, כשאני יודע שהייתי בוואלה, הייתי עורך ראשי בוואלה, וכולנו ידענו מה זה התקשורת במשך עשרות שנים, לא לכתוב מילה אחת טובה על נתניהו. אבל אתה לא מבין על עצמך. מה, אם אני... האם נתניהו עומד פה... אז אני עונה לך, אז אני עונה לך, שזה הספקלריה של המציאות התקשורתית בישראל שהייתה פה במשך עשרות שנים. והנה נמצאת איתנו שירית אביטן. שירית אביטן כהן, כתבת פוליטית בכירה במקור ראשון. במקור מסדרות. במקור מסדרות. היום בירושלים. שמחת העם שלה. מה קורה? מה הנוראי הזה? מה העניינים? את עומדת למשפט פה היום? אני לא עומדת למשפט, אבל גם אני קמתי עם תחושות מאוד מאוד קשות היום. אני יכולה להבין את מי שעומדים פה והגיעו להפגין בעד נתניהו או להביע בו תמיכה. תראה, זה יום קשה. אני חושבת מימין ומשמאל לראות את ראש הממשלה שלך ניגש לספסל הנאשמים. זה לא יום קל. רגע, אבל האם את מסכימה עם עינון שזה אירוע עכשיו יום אחד? ועכשיו חצי שנה, שנה, לא יקרה כלום. ברור. חצי שנה, שנה, שנתיים. אני לא יודעת כמה זמן משפטים מהסוג הזה נערכים, אבל אני מסכימה עם ינון לחלוטין. היום זה היום הדרמטי מבחינת נתניהו, הנראות שלו פה בבית המשפט. היום חוגגים. אידל ביבי. היום זה אידל ביבי. זה לא היום זה אידל ביבי? אידל ביבי. את מי שוחטים באידל ביבי? חג הקורבן. את מי שוחטים באידל ביבי? כן, אני מסכימה איתך לחלוטין. אנחנו פה היום כי זה אומר משהו. יש פה איזושהי הצהרה כשנתניהו ייכנס לבית המשפט.
ואחר כך המשפט הזה פה יתנהל שבועות, חודשים, שנים, עד להכרעה. יש מצב, שירית, יש סיכוי לבחירות חדשות בחודשים הקרובים? וואי, אתה שואל אותי שאלות של מגדת עתידות, אני חושבת שלא. סיכוי ברור שיש. לא. סיכוי? כי בג"ץ יכול לפסול את ההסכם הקואליציוני. לפני כמה דקות, חצי שעה, הודיעו הליכוד וכחול לבן שהם עונים ביחד לערעורים אם יוגשו לבית המשפט העליון. כלומר, הם מתכוונים כן לשתף פעולה. אני רואה פה בשני הצדדים איזשהו רצון כן להחזיק את הממשלה הזאת לאורך לפחות שנה, שנה וחצי קדימה. את יודעת מה? אז תגידי לי, מה התוכנית של נתניהו? אנחנו יודעים מה יהיה פה. מה התוכנית? הוא הולך לנשיאות לדעתך? אני לא חושבת. די, תפסיק לשאול. אני קטן לנשיאות עכשיו. בג"ץ, נשיאות. ריקלון. אל תהיו לי פרשנים שתגידו מה קורה פה. אנחנו צריכים לנסות להעריך מה קורה, מה יהיה? אנחנו נעריך מה קורה. נתניהו לעבור את היום הזה, ואז נראה לאן. שירי, תודה. שירי, היית מעולה. תראה, אני רוצה להגיד לך עוד משהו לגבי נתניהו. אני ראיתי את ה... ראית? יצא לך לראות את הפתיחת ישיבת ממשלה היום? כן. כן? כן. תקשיב, יושב ראש ממשלה שבשלוש בצהריים הוא צריך להיות בבית המשפט על שלושה סעיפים, שוחד, מרמה והפרת אמונים. כל התקשורת עליו, כל השמאל עליו, כל המצלמות מכל הטלוויזיות, תראה מה קורה מאחורי המצלמה שלנו, משהו מטורף. והוא יושב, תודה לכחלון, תודה לזה, מנהל שם את הישיבה. זו הייתה הצגה? לא, הוא עשוי בחומר אחר. מה, זה משהו מיוחד, אה? הוא עשוי, תשאר, יגיד מי שיגיד, שככה פועל, אתה יודע, גם בראשי מאפיה הם כאלה חזקים, להבדיל, כן? אני אומר את זה להבדיל. אבל זאת הטענה, הוא פורץ מחומר של אנשים מאוד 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 חזקים, שהוא מצליח לתפקד בתוך הלחץ הזה. כי אנחנו בני אנוש, בניגוד אליו, אנחנו בני אנוש, אנחנו בלחץ הזה, תרשה לי להגיד לך, אני לא יודע אם היינו. טוב, בואו, מצרפים לפה את הילד כהנה, לשעבר עובדת בערוץ, היום פרשני במקור ראשון, כתבת משפט. היום הזה דרמטי או לא דרמטי? בוודאי שהיום הזה דרמטי. לא דרמטי. בוודאי שהיום הזה דרמטי. מאוד דרמטי. מאוד דרמטי. מאוד דרמטי. אני משום שאת כמוני. דברי, אותך אני רוצה לשמוע. תשמע, התיקים שאנחנו מדברים עליהם, במיוחד עבירת השוחד שמיוחסת לנתניהו בתיק 4000, זה ינון גם יכול להעיד, זה דבר תקדימי בכל העולם, שניסיון להטיית סיכור, כן, כבר עידנו את זה, זה כבר לא סיכור, שוחד לסיכור חיובי, אלא זה ניסיון להטיית סיכור שיחשב כשוחד, זה דבר שהוא תקדימי בכל העולם כולו. וכמו שנשמעות פה הרבה מאוד טענות מסביב, יש כאן פליליזציה של הפוליטיקה. אני שמעתי הרבה מאוד גם פרשנים באמת מדברים על העניין הזה, שבאמת כל המהלכים הפוליטיים זה יחסים של תן וקח, במיוחד עם התקשורת, ועם יחסים של תן וקח עם התקשורת הופכים להיות עבירת שוחד, זה פשוט פליליזציה חד משמעית של הפוליטיקה. תודה איילת, אנחנו רוצים לעבור עכשיו למפגש של נתניהו עם ניצולי שואה היום באזור בית ראש הממשלה, בוא נראה את הדברים. תודה רבה לכם, תודה רבה. אנחנו באנו עם שמעון סבק, הוא מייצג אותנו, ואנחנו מודים לראש הממשלה, מחזקים אותך. מחזק אותך גם. באנו לחזק אותך בימים האלו הקשים, והבאנו לך את האנרגיות החיוביות. בטלוויזיה כמו שואלים, רוצים לא יודע מה לעשות. אסתי ליבר, איבדתי את כל המשפחה, מתפללים אליך, כמו ביער שהייתי עם אחות פצועה, התפלאתי שלא תלך, היא רצתה למות מפצעים, והיא הבריאה, והגיעה ארצה. ואנחנו, אני גם עכשיו מתפללת שתצא, העם אוהב אותך, הצביע חמש פעמים בשבילך. כבוד ראש ממשלה, אנחנו באנו לאחל לך הרבה בריאות, בזמן הזה שכמה זאבים ונמרים רוצים לטרוף אותך, ואנחנו לצדך, ולא ניתן שיפגעו בך, היות ואתה דואג לנו הרבה מאוד. אנחנו מייצגים בית ילדים, בית יתומי שואה, של ניצולי שואה. זה נחשב ושלא יהיה שואה בעולם, ילדי השואה. תודה, תודה רבה לכם, יקיריי. שיתקיים בך הפסוק
ובהרת הרע מקרבך. תודה רבה לכם, תודה רבה לכם. אני הייתי הנהג שלך עם המרצדס הראשונה בישראל. באמת. אתה זוכר אותי? אני לא זוכר שנהגתי במרצדס, אבל זה בסדר. אבל אתם נפלאים, תודה רבה לכם. ואתם מרגשים אותי, את ריגשת אותי מאוד. תודה רבה. תודה. אני לא יכול לקחת. לא. תודה רבה. טוב, אתה לא ראית את התמונות, אבל ראש הממשלה נפגש עם ניצולי שואה, ולפי מה שאני מבין בתמונות, אנחנו לא רואים את זה פה, הוא הזיל דיבה במפגש שתמכו בו וחזקו אותו. ותקשיב, כמה שאמר ראש הממשלה, נפגש עם ניצולי שואה, ניצולי שואה שחזקו אותו ותמכו בו, הזיל דיבה. אבל אני רוצה להגיד לך שכמה שאמרנו שנתניהו באמת הוא יצור מכוכב אחר, בעוצמה שלו ובחוזק שלו וביכולת שלו לעמוד בלחצים האלה, שזה באמת יוצא דופן בכל פני מידה עולמי, עדיין בסוף, אתה יודע, מדובר בבן אדם שעומד בלחצים מאוד קשים, וכנראה שהרגע הזה ריגש אותו ונגע בו. תראה, אני בטוח שהיה לילה לא קל על משפחת נתניהו, על שרה והילדים, וכמובן ראש הממשלה עצמו, מעניין כמה שעות הם ישנו הלילה. ינון, אני לא בטוח שזו הייתה התוכנית שלהם. אני לא בטוח שהוא חשב שהוא יגיע למצב הזה. אני חושב שהוא ניסה, הוא כיוון לנצח בבחירות ולעשות כל מיני דברים שימנעו את זה. אנחנו שומעים את מירי רגב, אני חושב. זו הקלטה. מה? זו הקלטה. זו הקלטה, בסדר. מה שאני אומר, יכול להיות שראש הממשלה עשה הכל כדי למנוע את ההגעה לרגע הזה. אני לא בטוח שאחרי כל מה שאמרנו עליו, על העמידה והכוח והחוזק, בסוף בית המשפט לועס אותו, הוא לועס אותו. אני, בניגוד לך, מתייחס לזה מאוד בחומרה ומאוד מוטרד. זה כאילו לא קורה כלום. אבל אתה יודע מה מחכה בקצה של זה? הוא הולך לכלא. הוא הולך לכלא, אתה מבין את זה, נכון? נכון, תראה. א', הוא מאמין בחפותו. הוא מאמין בחפותו. זה קשור, כי הוא יכול לצאת זכאי גם. הוא לא יכול לצאת זכאי, ינון. הוא לא יכול לצאת זכאי. אתה מדבר כמוהו, יצא לי קצת לדבר איתו. ולאנשים, אמרו לו אנשים, אתה לא תצא זכאי. למה לא? כי הכל פה תפור. כי מה ש... הם מגנים על המנדלבליט מצד אחד, ועל שי ניצן, ויוצאים אותה הלכות מיוחדות. ומה שאתה אומר, המערכת לא יכולה לסיים את זה בכישלון שלה. אין סיכוי. כל המהלך שלה הוא רק על הרשעה. אין מצב, הם בחרו שופטים, זה ברור שהוא יורשע, ינון. אין פה אפילו מתח, אני אגיד לך יותר מזה. קח את תיק 4000 ותיק 2000, הם סותרים אחד את השני. ב-2000 הציעו לו שוחד על וויינט, הוא סרב. ב-4000 זה כאילו סיכור חיובי. זה לא עושה שכל. אתה חושב שבנימין נתניהו ייכנס לכלא? 100%. אם הוא לא שולף שפן מהכובע, נשיאות ב-2021, בחירות נוספות עכשיו, נתניהו הולך לכלא 100%. ברור? אני לא חושב שהוא הולך לכלא. מה? אני לא רואה את נתניהו הולך לכלא. קודם כל, יש לו תמיכה כזאת שהוא לא יכול ללכת לכלא. הוא לא יכול ללכת לכלא. הוא יקבל חנינה, גם אם ירשיעו אותו, הוא לכלא לא ייכנס. הוא, בנימין נתניהו לכלא, לא ייכנס. מי ייתן לו חנינה? הנשיא. מי הנשיא הבא, אתה יודע? זה לא משנה מי יהיה הנשיא. מה שאתה רואה פה זה כלום לעומת מה שיהיה. אגב, מה אתה אומר על מספר האנשים שהגיעו? תמיד את האמת. חשבתי שהגיעו יותר. חשבתי שהגיעו יותר, אבל האנרגיה מדהימה. האנרגיה מדהימה, האמת... בוא נדבר עם מישהו, לך תביא איזה מישהו, בוא. ננסה, אני יכול להתרחק עם המיקרופון? הנה. מי כבודו? מה קורה? מי כבודו? אני משה בן זקן בחוליה של מירי רגב. חברים יקרים, אתה בחבר של מירי, כן. אתה, זה, אנחנו רוצים מישהו מהמפגינים. איפה מירי? למה מירי לא איתה? מירי בדרך, אבל אני רוצה להגיד לכם משהו. אני קמתי היום בבוקר ברמת גן, הלכתי לרב עובדיה יוסף, ראש חודש, התפללתי אצל הרב עובדיה יוסף. השם עם נתניהו לא יעזור שום. תודה. שלוש, ברוך הוא עם נתניהו. תודה. טוב, אנחנו מנסים להביא מישהו מהקהל. שנייה, אני מבין, שנייה, הכל בסדר. תודה רבה לכולם. שנייה, שנייה, שנייה. מה העניינים? מצוין. למה באת לפה? מה? למה באת לפה? באתי לפה לתמוך בראש הממשלה, האדם הכי גדול, עלי אדמות. אני אוהב אותו וכל רבה חברה
מנתניה, מנתניה באת עכשיו? מנתניה באתי לפה. היה לך כזה חשוב? חשוב מאוד מאוד. למה? כי מה שעושים לו זה פשע, עקיפה בעוררנית. הוא עשה כל כך, משפחה שכולה, הוא עשה כל כך הרבה למען המדינה. איפה הצדק? אין צדק בעולם. אין צדק בעולם. מה, מאיפה את? ראש העין. ראש העין? למה באת? אני מעולם לא בחרתי ליכוד. פעם ראשונה שבחרתי ליכוד. רק בגלל צווי הפרסום, בחרתי ליכוד. רק בגלל... תודה, לא שומעים כל כך, שימה לבוא. בוא, אתה איתנו? אתה איתנו? בסדר, בוא. או, סוף סוף. נתניהו זכאי. מי אתה? אני רואה שאתה מארגן פה את כל העסק. מי אתה? בצלאל יעקב, בצלאל יעקב. בצלאל, אני רואה שאתה מארגן את כל העסק. מה אתה אומר פה על האירוע? אני אומר שזה האירוע הכי טוב שעלה על מדינת ישראל בשנים האחרונות. סוף סוף ישראל השנייה מראה את הפרצוף היפה שלה ואומרת לישראל הראשונה, לכו הביתה. זה לא עוזר לה, יעקב, זה לא עוזר לה. אנחנו בסוף ננצח, זה רק ההתחלה, זה לא הסוף. ישראל השנייה תנצח בסוף. הם לא נלחמים בנתניהו, הם נלחמים בי, הם נלחמים בכל הקהל הזה. יש הליכים תקינים, יש מערכת משפט, יש בית משפט. אתה בא, זה דמוקרטיה, אתה בא ומפעיל, אבל בסוף יש הליכים משפטיים. בית המשפט חותר למטרה לא נכונה. בזמן שיש הרבה אנשים מושחתים מהצד שתובע את נתניהו והם לא נבדקים, אין להם שום זכות לדון בתיקי נתניהו המומצאים. סיקור רועד זה לא פשע. תודה. מה קורה אחי? מה השם? חנוך עוז. איפה אתה? מראש העין. למה באת לפה? למה היה חשוב לך לבוא? הגעתי לפה כי יש לי כתב אישום, הזמינו אותי להתייצב בבית משפט. קיבלתי כתב אישום, עם ראיות לא ראיות, עם עובדות לא נכונות. אבל להתייצב אני חייב להגיע. אתה מרגיש שמעמידים אותך למשפט? ודאי, לא רק אני, בנו אוטובוס שלם. כל בן אדם מרגיש את זה. אז למה לא באו לפה אלפי אנשים? כי אנשים עובדים גם. יש אנשים עובדים, הייתה להם אפשרות להגיע. הם היו באים. נתניהו הולך לכלא? נתניהו לא ילך לכלא. מה יקרה? לא, כי בית המשפט, הכתב אישום הזה הוא וויד, הוא בטל. לא יכול להיות שאם אין ראיות, שאין ראיות ואין עובדות, אז מה קורה? השיקול דעת שלו ממש מקבל נפח גדול. ואם השיקול דעת שלו פסול, בגלל כל מה שהוא עושה עם... רגע, אבל אני רוצה להבין משהו. אתה מאמין שהוא לקח שמפניות וסיגרים, או שאתה אומר שזה לא חשוב, ותעזבו את זה, זה בקטנה, זה זוטי דברים? מה העמדה שלך? אני אומר קודם כל שאי אפשר להמציא עבירה. המציאו עבירה חדשה, שקוראים לה פרגון בתקשורת. אם זאת עבירה, לקבל, אם זה שוחד לפרגון, אז כתבה שלילית, זה הזמנה לשוחד, או שזה שחיטה. אז אולי יעשו את כולה. כן, מה השאלה? למה באת לפה? למה היה חשוב שלך לבוא? אני... זה מלחמה על הגמוניות, על שליטה בהגמוניה במדינת ישראל. וזה לא עניין משפטי, זה עניין תרבותי, כמו שהבעיה פלסטינאית היא לא גיאוגרפית, אלא היא בעיה תרבותית, אותו דבר כאן. מנסים לקחת מאיתנו את ההגמוניה בדרכים לא דרכים, לאחר שבקלפי הם מפסידים שוב ושוב ושוב ושוב. ולכן אני כאן. שימו לב. רוצה לדבר? למה אתה באת לפה? מקריית גת? למה באת לפה? כי אני מאמין באמונה שלמה שנתניהו זכאי. גם זכאי. באו לשפוט אותנו, לעשות לנו משפט שדה לכל עם ישראל ולמדינת ישראל. אנחנו באנו לחזק את ביבי. ייתן לו ברכת כהנים, יברך, דנה ישברך, יאר פניו אליך, ותצליח בכל מעשי ידיך, ותשתיק את כל השופטים, את כל השמאלנים, את כל אלה שהכשילו את ההורים שלנו בעבר, עשו אותנו קושים כל הזמן, שנהיה לבנים, לעד לעולמי עולמים. טוב, מה אתה אומר? תקשיבו טוב. בוא נחזור לפה, שנשמע את עצמי. אמר כאן, ידידי בצלאל, שאנחנו... תן לנו דקה, בסדר? בוא, תעמוד פה. מה שאני אומר, אתה רואה אנשים... רגע, יש התרחשות, אני רואה שנכנסים לבית המשפט. אנחנו רואים עכשיו את התמונות. תשמע, זה מתגלגל. זה מדהים שבזמן שאנחנו פה עם האנשים, והם זועקים זעקה אחת מסוימת על התחושות שלהם, הגלגלים של המערכת עובדים. כן.
כן, תשים לב שאנשים שאנחנו מדברים איתם פה, זה לא מתחיל מהיום, זה סיפור שהם נושאים מההורים שלהם, מסבא וסבתא, מהאפליה. יש פה אשכנזים מול מזרחים, ישראל הראשונה מול ישראל השנייה, אלה שזה שייך להם לעומת אלה שזה לא שייך להם, והם צועקים בדם ליבם, זה אותנטי, זו לא הצגה. ואם יש אחריות במערכת, צריך לדעת איך לחבר את זה, כי אחרת השסע ילך ויגדל, השסע גדול. תגיד אתה מה אתה אומר. אני אמרתי לך מקודם, לדעתי אנחנו בפיק, זה לא יימשך, מחר מחרתיים העסק יורד, זו דעתי, העסק נרגע. עכשיו אנחנו בפיק, כולם חוגגים, כל התקשורת חוגגת, כתיבה של תקשורת שהיא עושה בלגן, והיא עושה, אתה יודע, טררמי ועסק גדול מכל העניין, וכל הרשת, תראה להם כמה תקשורת יש פה. תראה את התקשורת. שימו לב. תראה, הגיעו לפה מכל העולם. מכל העולם, כל רשתות הטלוויזיה, כולם מצלמים את זה, וזה נחמד, ויש הצגה, אבל זה נגמר, זה ממשיכים הלאה. אבל הגלגלים עובדים. תגיד, נתניהו הגיע לפה? אם הוא הגיע כבר? הוא הגיע כבר? אני רוצה שנקבל את ראש הממשלה בתופים ובמחורים. תשים לב, עוד לא הגיע, עוד לא הגיע. ארץ ישראל הישנה והטובה. טוב, בוא נעבור לדיווח ישיר מבית המשפט. אתה מביא שידור? רוזין, בבקשה. יאללה. כן, אז אנחנו נמצאים כאן בתוך בית המשפט המחוזי בירושלים. אנחנו כבר מעדכנים שהתובעת במשפטו של ראש הממשלה דינה זילבר נכנסה לפני זמן קצר. ממש כעת אנחנו תכף נראה פה את השר אמיר אוחנה שבדיוק חולף פה על פנינו וגם נכנס לאולם בית המשפט ביחד עם השר דודי אמסלם והשרה רגב. כל האנשים האלה ממש בדקות האחרונות נכנסו לאולם בית המשפט ביחד עם צוותי ההגנה וצוותי התביעה שכבר נכנסו. גם עכשיו וממש כעת נכנס כאן לאולם בית המשפט השר אלי כהן, וכמו שזה נראה ככה באמת צמרת הליכוד הגיעה היום לתמוך בראש הממשלה בנימין נתניהו בדיון הראשון במשפטו. אנחנו גם עכשיו פה רואים מהצד כבר את היועצים הבכירים ביותר של בנימין נתניהו שיגיעו, וכמובן גם ראש הממשלה צפוי להגיע לכאן ממש בקרוב לדיון הראשון שלו בעצם בפתיחת המשפט שלו. אני, אם אני יכול להגיד, אני שומע ככה את ריקלין ומגל מבחוץ, לפי מה שאנחנו רואים ומקבלים העדכונים צפויים להגיע עוד אנשים רבים שצפויים להגיע לתמוך ולהפגין מחוץ לאולם בית המשפט, וכמובן גם אישי ציבור ופוליטיקאים מבחירים. אנחנו נהיה כאן ונעדכן בעדכונים ובהתרחשויות איתכם גם בדיגיטל וגם כמובן בשידור חי בערוץ 20. עד כאן וחזרה אליכם. רגע, רגע. יש לנו דקה, בואי אליי. שמעון, בואי אליי, בבקשה, אנחנו בשידור. בואו לנו בבקשה פריים פה של התקשורת, שנקבל קצת פרספקטיבה על מה קורה פה ביום הזה. נתניהו אמור לעבור בציר הזה מאחורינו, שמעון? בדיוק, נתניהו תכף יעבור פה, את הקהל הרחיקו, שמו את התקשורת. זה היום הגדול, אמרת אידל אתך, אידל נתניהו? ביבי. אידל ביבי. שאלתי אותך את מי שוחטים, ואתה יודע את מי שוחטים. ביבי. כולנו. אני כולנו. אני לפחות מרגיש ככה. שים לב, את הקהל שעות של ביבי שמו שם, את כל התקשורת, זה הסיפור. שהתקשורת... את השמאל לא הביאו לפה. לא רצו שום אינטראקציה, ועשו בחוכמה. לא צריך להרחיק אחד מהשני, השמאל בבית ראש הממשלה בבלפור. נכון, כי אחרת... הם רוצים בלפור, בלפור, תפגינו בבלפור. היו פה מפות, הנה עובר, הנה ראש הממשלה. זה היה מכונית, ראש הממשלה, ראיתם? הנה השיירה, הנה השיירה. הנה השיירה של ראש הממשלה, עכשיו עוברת. הוא עבר במכונית הראשונה. אני לא יודע אם הוא בראשונה, או אחת מהמכוניות. אחת מהמכוניות, ראש הממשלה, מר בנימין נתניהו, מגיע לבית המשפט המחוזי בירושלים, אחרי שנים של מהלכי משפט, הגיע הרגע שבו הוא נכנס לתוך בית המשפט המחוזי, וראינו עכשיו את השיירה הזאת שהוא נכנס לתוכה. יפה מאוד, יפה. מאי גולן, חברת הכנסת מהליכוד, מה את מרגישה כשאת רואה את ראש הממשלה נתניהו נכנס עכשיו לבית המשפט? תראה, אצלי זה באמת מחולק לשני חלקים. מצד אחד זה באמת יום שחור. יום שחור לדמוקרטיה הישראלית, יום שחור לאמון הציבור במערכת המשפט, ובכלל העובדה שאנחנו יודעים שיש כאן ריבון והוא לא מקבל את הזכות שלו ליישם את הדמוקרטיה שלו. מצד שני, אתה רואה את הליכודניקים, איזה שמחה, איזה עתיקות, איזה אמונה, ואני חושבת, אתה יודע, אני מאמינה בבורא עולם, זאת אני. אני מאמינה שהכל קורה מלמעלה. זה הגיע כדי לאחד אותנו. זה
הזה הגיע כדי לפתוח לנו את העיניים בהבנה מאוד משמעותית שככה אי אפשר להמשיך. מערכת המשפט לא יכולה להמשיך לקבוע מה יהיה כאן ומה לא. אנחנו אומרים את זה כמה שנים שככה אי אפשר להמשיך. הם ממשיכים, הם לא זזים. אני שואל אותך בכנות, מה היא נפקה בינה? האם הוא הולך להיכנס לכלא? מה, מי שאל? זה הייתה בדיחה. מה היא נפקה בינה? תגיד לה כבר יום הולדת שמח, אתה תביא אותו מזל. אה, באמת, יום הולדת שלך, אתה ילדת. בשלישי למאי. באמת? אה, אשתי בשני למאי. איזה יופי. זה שידור. זה שידור. בוא נעבור לשידור. מאי. אנחנו כל הזמן אומרים, נעצור אותם, נעצור אותם. נתניהו הולך להיכנס לכלא? חד משמעית, אני תראה. חד משמעית כן? חד משמעית לא. תקשיב, חד משמעית לא, מכיוון שאני מאמינה בכל רמ"ח איבריי ושס"ה גידיי שהתיקים האלה יקרסו כמו מגדל קלפים. אבל, וזה אבל גדול, אנחנו עדים כאן לרחשים פוליטיים, תקשורתיים, שפועלים בכל הכוח. זה הזמן שלהם, הם מבינים שזה נער או נבר. את לא מרגישה שזה סוף עידן נתניהו? חד משמעית, ממש לא. רגע, חבר'ה, תנו לי רגע למשפט. אתם מדברים פה עם מישהי שהיא למודת צלקות וכאב עם מערכת המשפט. 10 שנים שאני נאבקת, ואני יודעת טוב מאוד מה זה שמערכת משפט היא מגויסת ולא רוצה לתת לאור. אתם יודעים, אור השמש מחטא, אבל הוא לא חודר, הוא לא חודר לתוך המאורות הסגורות האלה שהן מאוד מאוד אפלות. ולכן העם יוצא החוצה, ואני מאוד מאוד מקווה, מאוד מקווה, שמערכת המשפט תבין הפעם שהיא לא יכולה יותר לעשות מה שהיא רוצה, והיא באמת תלך לפי הדין הצדק. את יודעת מה חסר לי פה? אני רואה אותך. איפה חברי הכנסת של הליכוד? קודם כל הרבה בדרך, הרבה מגיעים. בדרך? לא, יגיעו ומגיעים, יגיעו גם שרים וגם חברי כנסת. יש פה תמיכה, יש פה המון המון תומכים שהגיעו ומפגינים. לי גם היה קשה לעבור, אבל אני קופצת מעל גדרות. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו, הציבור שומע אותם. שואלים אותי בכל שאר, אתם יודעים, ערוצי התקשורת, חוץ מערוץ 20, מה, אין לך אמון במערכת משפט? איך את אומרת שאין לך אמון במערכת המשפט? אני רוצה להגיד משהו. לי יש אמון קודם כל בראש הממשלה. יש לי אמון ב-59 מנדטים שאמרו שאין להם אמון במערכת המשפט. יש לי אמון בכלת פרס ישראל רות גביזון, שאמרה שראש הממשלה לא יזכה להליך הוגן. תזכרו את זה. והשאלה היא האם נקבל את פסק הדין. בוא נקבל שלא נצטרך להגיע למצב שבו ישראל השנייה, שאמורה להיות קבילה לחלוטין לישראל הראשונה, לא תרגיש שממשיכים להדיר אותה. אז אולי זו הייתה טעות ללכת לממשלה הזאת, נפסה משפטים שמאלנית. העם בחר. תאמין לי, זו לא ממשלת החלומות שלי, ריקלין, ממש לא. מי כמוני יודע, רציתי פה ממשלת ימין עם גוש ימין. אבל העם רצה אחדות. ראש הממשלה נתן להם את מה שהם ביקשו, ולכן זה מה שקורה. אני מאוד מקווה, מאוד מקווה שתהיה פה באמת שותפות אמיתית, ולא שותפות חד צדדית שמנסה לקדם את עקרונה. מאי גולן, חברת הכנסת, תודה שדיברת איתנו. בואו נדבר עוד קצת עם אנשים. מלך ישראל, היי, היי. אוקיי, בוא, כן. ביבי מלך ישראל. אהלן, מה העניינים? ברוך השם. מה שמך? רינה עידו. איפה את? אני מיבנה. למה באת לפה? כי אני חושבת שביבי לא מקבל משפט הוגן. אני מאמינה שעושים פה משפט דרייפוס מספר 2 לביבי. יש פה המון הסתרה. כשיש הסתרה אין אמת, ואנחנו רוצים את האמת. מעבר לזה שאני חושבת שבאמת, כמו שאמר פה עורך דין מאיר דן, משנת 77 שהתחלף השלטון, יש פה חונטה שנכסה לעצמה את המשאבים ואת הכוח שלא ניתנו להם על ידי העם. בית המשפט, אהרון ברק קבע כל שפיט, לא כל שפיט, יש דברים שהם לא... אבל מה את אומרת, שמה שאומרים על נתניהו זה לא נכון או שזה לא פלילי? קודם כל, ממה שאני חקרתי, זה לא עובר את רף הפלילי. הרבה משפטינים אמרו שאין פה מעבר של רף הפלילי. מעבר לזה שאין תקדים משפטי, מי ירושם עד היום בסיקור רועד? אם עושים סיקור רועד, שיעשו לכולם. אז את חושבת שאין פה דין צדק? אין פה דין צדק, חד וחלק. תגיד לי, אתה היית במעברות? לא הבנתי. מה זה, אני מטירת הכרמל מהיום שנולדה המעברות ויצאו אני שמה. ולמה באת לפה? לחפש צדק, ריקלון. לחפש צדק. 70 שנה מחפשים צדק ואין. מה אתה אומר, האשכנזים דופקים את המזרחים? לא.
רגע, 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 לא, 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 תני לי, אני אענה. לא, שנייה. פה אין עניין של אשכנז. יש סוג א', סוג ב'. הסוג א' הפסיד. עכשיו סוג ב' עולה לאט לאט. נגמר. מי זה סוג ב'? אני הסוג ב'. הוא צודק? אני מראש העין ואני מהמעברות, באמת. את גם מהמעברות? אני נולדתי באמת באומן. אני מהמעברות. תגיד לי, למה אתה סוג ב'? למה? מה שמך? מה שמך? השם שלי אליהו אילו. איפה אתה? מטירת הכרמל. ואתה באת עכשיו מטירת הכרמל? כן. למה אתה מרגיש סוג ב'? סוג ב', יש סוג א', נכון? אל תפחד. שנייה, אני לא מפחד, אני רוצה להרגיש בנוח. סוג א' מייצר את עצמו. שנייה, סוג ב' לא מייצר את עצמו. תודה. בוא, אני צריך פשוט להחזיר את השידור לאולפן. השידור אצלכם. בבקשה, אצלכם השידור. תודה ינון ושמעון בשטח מחוץ לבית המשפט. כפי שאתם רואים, התקבצו מאות מתומכי ראש הממשלה נתניהו. מנגד גם מתנגדים לראש הממשלה נתניהו, תנועת הדגלים השחורים ואחרים. ראש הממשלה כבר הגיע לבית המשפט המחוזי ברחוב סלאח א-דין בירושלים, ואנחנו נמשיך בכל העת הזו לעקוב אחר ההתפתחויות שם, גם מבית המשפט, גם מבחוץ. כרגע אנחנו רואים חברי כנסת ושרים גם כן שהם מגיעים ומלווים את ראש הממשלה. איתנו באולפן דוקטור לימור סממיין דרש, שלום. עורך דין שמחה רוטמן, אלי ציפורי. לימור, בואי נתחיל איתך. תובנה אחת על היום הזה, ראינו את המפגינים ששימון ריקלין וינון מגל ראינו. הם אומרים, אנחנו ישראל השנייה, אנחנו גנו מכל הארץ, מהדרום, מהצפון. ראינו גם את ניצולי השואה שהגיעו לראש הממשלה נתניהו ובירכו אותו, באמת סרטון מרגש, אולי נראה אותו פעם נוספת בהמשך. תובנה שלך על היום הזה. שתי תובנות. אחד, אני אגיד באמת משהו על המפגינים, כי זה היה כל כך מרגש לראות אותם. עם ישראל במיטבו. שוב, לא מתבלבל מכל הנדסת התודעה שקורית פה בחודשים, בשנים האחרונות, ותמיד יודע ברגע האמת לעמוד על דעתו ועל שלו, נגד כל הסיכויים. אז זה הדבר אחד שאנחנו רואים פה. לא רק את נתניהו עומד כנגד כל הסיכויים, אלא גם כל התומכים בו. והדבר השני, שגם על זה כתבתי היום, ואני לגמרי עומדת מאחורי זה, גם אם זה יישמע נורא נורא חמור, מבחינתי מי שעומד היום על כס דוכן הנאשמים, זה לא נתניהו. זה מערכת אכיפת החוק והמשפט. הם אלה שעליהם חלה חובת החפות כרגע. הם צריכים להוכיח שהם מפסיקים עם אכיפה בררנית, שהם מפסיקים עם ניגוד עניינים, שהם מפסיקים עם הטעיה שמעולה באינטרסים פוליטיים. עליהם חלה חובת באמת? חובת החפות. באמת לשם אנחנו הולכים? אני לגמרי נמצאת שם, אני לא הולכת לשם. אני חושבת שהם איבדו את אמון הציבור כבר מזמן. בעצם, מרגע שהתחילו החקירות וההדלפות, ערב אחרי ערב ראינו את זה, ראינו את זה באופן שבו התנהגו אל הנחקרים עצמם וכל מה שעשו להם. ראינו את זה בשידור חי, בהקראת כתב האישום. ואת, היה טוב. כך הרבה אירועים כאלה, זה לא קרה אני היום. אני עוצרת אותך כשרה מרגב איתנו מחוץ לבית המשפט. ועד כאן, כמו שאתם רואים, שרים רבים, חברי כנסת ופעילים רבים הגיעו לכאן לחזק את ראש הממשלה. היום זה יום עצוב לדמוקרטיה בישראל. לא רק ראש הממשלה נתניהו עומד למשפט, אלא ציבור גדול שמאמין, תומך בראש הממשלה נתניהו. פעם אחר פעם. ניסו להפיל את ראש הממשלה בקלפי, ולא הצליחו. תפרו לו תיק, השרה רגב, תפרו לו תיקים. הוא נבחר ברוב גדול. אני מאוד מקווה, השופטים הם בשר ודם. יש חוק בישראל, הסוביוד יצא, אבל אף אחד לא זוכר את זה. כדי למנוע את השפעת התקשורת על השופטים. אני מצפה שהשופטים לא ייפלו למלכודת התקשורת. ויגיעו לכאן עם לב נקי לעשות משפט אמת למי ששפכו את דמו יום-יום, שעה-שעה, במשך כל החודשים והשנים הארוכים האלה. אני מאמינה בראש הממשלה שכל התיקים שלו יקרסו בעזרת השם. השאלה אם את מאמינה במערכת המשפט, האם הוא יכול לקבל דין אמיתי של צדק? אני מקווה מאוד, מקווה מאוד שהשופטים יגיעו לכאן במטרה לעשות צדק. אין לנו מערכת משפט חלופית. ולכן אנחנו כולנו נושאים את עינינו למערכת המשפט שתעשה צדק עם ראש ממשלה. ראש הממשלה הטוב ביותר שהיה למדינת ישראל, שעשה למען מדינת ישראל ועם ישראל. והיום כולנו נעמוד לצידו
כדי שיעשה משפט צודק ואמת איתו. לא שמעתי מה היא אמרה, תעשה לנו אמלק. אמלק, מה שהיא אמרה, היא אמרה שהיא מאמינה שראש הממשלה יקבל, הוא צודק, נעשה פה עוול לראש הממשלה. שאלתי אותה האם היא מאמינה שבית המשפט יעשה להם, יעשה צדק איתו, אנחנו רואים ברגע, כן, אנחנו רואים ברגע את השרה רגב, הולכת להם, בואו נמשיך. היא באה ל... והיא התחמקה. אנחנו יודעים מה בליכוד חושבים על מערכת המשפט ועל השופטים. היא נמנעה להגיד את מה שהיא חושבת באמת, שהיא חושבת שאין לו סיכוי. עינון, אנחנו יודעים שאין לו סיכוי, חוץ מהשרה רגב, צריך להגיד, עד רגע זה לא ראינו שום שר. ראינו חברת כנסת אחת, את מאי גולן. גם היה פה עוד חבר כנסת. ראיתי פה עוד חבר כנסת. הם צעירים, אני לא לגמרי מכיר את כל השמות, אבל הם היו פה. בואו נחזור שנייה לאולפן, אחרי זה תחזרו אלינו בבקשה. לא, לא, יש שידור באולפן. בבקשה. כן, אז ראינו את השרה אמיר רגב, צריך להגיד, ראינו גם את השר אמיר אוחנה שהגיע לבית המשפט, וגם השר דודי אמסלם, וממשיכים להגיע נוספים, השר אלי כהן גם, עורך דין שמחה רוטמן. מה אתה אומר על מה שאומרת השרה רגב? אני חושב שבאמת אנחנו נמצאים פה באיזושהי סיטואציה. היא צודקת, אין לנו מערכת משפט חלופית, מצד אחד. מצד שני גם... סליחה שאני אומר, אין לנו מערכת משפט לא חלופית. זאת אומרת, מערכת המשפט שלנו עובדת בצורה, וזה, אפשר לדבר על זה במשקפיים של תיקי נתניהו, אפשר לדבר על זה במשקפיים כלליות, מערכת המשפט שלנו עובדת בסטנדרטים שלא קיימים בשום מקום אחר בעולם. גם ריכוז הכוח, גם עודף שיקול הדעת של השופטים, גם, כל הזמן שמענו בימים האחרונים, באים ואומרים, זה לא בסדר שהציבור יחליט. מה, ואם הציבור יחליט, אולי עכשיו נעשה הצבעות על כל נאשם אונס, או נאשם רצח, ככה מדברים היום. כן. אז הדבר הזה, א', צריך להגיד את האמת. בתפיסה דמוקרטית אמיתית, אנחנו מכירים את ארצות הברית, אנחנו מכירים את אנגליה, אנחנו יודעים שאחת הסיבות שיצאו למלחמת העצמאות האמריקאית, הייתה הזכות למשפט מושבעים. האמירה של לא השליט תשפוט אותנו, אלא האדם צריך להישפט על ידי כן העם, על ידי היכולת להבחין בין אמת ושקר, היא יכולת שנמצאת אצל כל אדם, היא לא נמצאת אצל בעלי מקצוע מסוים, היא לא נמצאת אצל שופטים, היא ודאי לא נמצאת אצל עורכי דין, והתפיסה הזאת שהצדק נמצא אצל העם, היא תפיסה שהיא מאוד מאוד יסודית בדמוקרטיה. אצלנו הסבירו לנו שלא, לא, לא. אנחנו, העם, היחידים שלא יודעים מה זה אמת וצדק. רק יסבירו לנו בתקשורת, יסבירו לנו במערכת המשפט, מה נכון ומה צודק. העם לא מספיק טוב, העם לא מספיק חכם. זה דבר אחד. דבר שני, ההשוואה, תמיד אומרים, אונס, רצח, שוד, פדופיליה, מה שאפשר, הכל. מדובר על עבירה שנקראת הפרת אמונים. ראש הממשלה נתניהו עכשיו, אנחנו רואים בתמונות, במסך המפוצל נכנס לאולם. נושא דברים. אני חושב שהוא נושא דברים כן. כרגע, וזה היה... תכף, בוא נמשיך, שמחה, תכף יעדכנו אותנו. מדברים על עבירה שנקראת הפרת אמונים. זאת אומרת, המבחן של העבירה, מה מהווה את העבירה, דבר שפוגע באמון הציבור. איך אפשר להגיד שהשופטים ידעו יותר טוב מה פוגע באמון הציבור מאשר הציבור עצמו? זה פשוט דבר שהעיוות המחשבתי שהוביל את בית המשפט, לא בית המשפט של היום, בית המשפט של ברק, לקבוע את עבירת הפרת האמונים, שמה שפוגע באמון הציבור בעיני השופטים, הוא מהווה עבירה פלילית, וממילא יש פה איזו הגדרה מעגלית כזאת, אנחנו מחליטים שזה עבירה, ולכן זה עבירה. וכל ביקורת נגד המערכת הזאת, זה נתפס כהסתה, בעיני התקשורת, בעיני אותם גורמים וכולי. גם עניין של הסתה, וגם באים ואומרים, אתה פוגע באמון הציבור במערכת, בגלל שאתה מבקר אותה. כן. מי שפוגע כן. באמון הציבור, זו מערכת שנטשה את ההצדקה הבסיסית לקיומה. מערכת משפט נועדה לאכוף את שלטון החוק על כולם באופן שווה. אם המערכת לא יודעת לשמור על עצמה מפני ניגודי עניינים, אם המערכת דורשת מאחרים סטנדרטים שהיא לא דורשת מעצמה, אם המערכת ממציאה עבירות ומעמידה אותם לדין, אותו אדם הוא גם השופט, הוא גם ה... אנחנו עוברים, אני עוצרת אותך שמחה רוטמן, אנחנו עוברים לראש הממשלה נתניהו לשמוע את דבריו. ואת מחנה הימין. זה למעלה מעשור שהשמאל לא מצליח לעשות זאת בקלפי. אז בשנים האחרונות מצאו פטנט חדש. גורמים במשטרה ובפרקליטות חברו יחד לעיתוני השמאל, אני קורא להם חבורת רק לא ביבי, כדי לתפור לי תיקים מופרכים והזויים. המטרה היא להפיל ראש ממשלה חזק מהימין, ובכך להרחיק את המחנה הלאומי מהנהגת המדינה, לשנים רבות. אגב, לא אכפת להם אם יבוא איזה פודל צייטן מהימין. כאלה תמיד ישנם. אבל אני לא פודל. אני לא מוכן להתאטרג. אני לא מוכן לעקור יישובים.
אני לא מוכן לעשות עוד כל מיני דברים, ולכן צריך להפיל אותי בכל דרך. שמעתי אתמול את המפכ"ל לשעבר רוני אלשיך. הוא הטיף בצדקנות על טוהר מידות. זהו אותו אלשיך שהעביר מיליונים מכספי משלם המיסים, ללא מכרז כמובן, ליועץ התקשורת שלו. זהו אותו אלשיך שעבר עבירה פלילית כשהדליף בשידור חי מתוך החקירות בענייני. זהו אותו אלשיך שתפל עליי עלילת שווא, כאילו שלחתי חוקרים פרטיים נגדו ונגד חוקרי המשטרה. אני עדיין מחכה להתנצלות. בזה הוא מזכיר רוני אחר, רוני ריטמן, שעמד בראש היחידה שחקרה אותי. הוא טען, בעזות מצח בלתי רגילה, את הטענה השקרית שאני הוא זה ששלחתי את קצינת המשטרה שהתלוננה נגדו בגין הטרדה מינית. אלה האנשים שהובילו את החקירות נגדי. אני בטוח שהם עשו את זה בלב פתוח ונפש חפצה. החקירות האלה זוהמו ונתפרו מהרגע הראשון. מה הפלא שנגמרו בכתב אישום מופרך ותפור? הניסיון להפיל אותי ואת הימין הגיעו לשיא בשנה האחרונה. פעמיים בשנה הזאת התערבה חבורת רק לא ביבי ברגל גסה בבחירות. ערב הבחירות באפריל 2019 הם הזדרזו לפרסם כתב חשדות נגדי. בגלל כתב החשדות הזה הם היו פתוחים שהימין, הליכוד ואני נתרסק בבחירות. טוב, זה לא קרה. אז הם ניסו עוד פעם. ערב הבחירות האחרונות במרץ הם שוב התערבו. הפעם הם הגישו כתב אישום, וזה אמור להיות היה מכת מוות. באולפנים כבר חגגו. הם עשו הכל כדי שאני לא אעמוד פה היום כראש ממשלה, אלא כראש ממשלה לשעבר, פוליטיקאי מובס, אבל וחפוי ראש. אבל אזרחי ישראל, אתם הרבה יותר חכמים ממה שהחבורה הזאת חושבת עליכם, עלינו. אתם נתתם לליכוד בראשותי יותר קולות ממה שמפלגה כלשהי קיבלה אי פעם בתולדות המדינה. אתם יודעים, ב-2015, בפעם האחרונה שבה התמודדתי לראשות הממשלה, לפני שהתחילו לתפור לי חקירות ותיקים, קיבלתי 980 אלף קולות. 5 שנים לאחר מכן, ב-2020, עם כתב אישום תפור ומופרך, קיבלתי 1,350,000 קולות. זה גידול של כמעט 40%. זאת הבעת אמון עצומה בי והבעת אי אמון עצומה בהם, בכל מי שתפר את כתב האישום נגדי. ולכן, אזרחי ישראל, אני ניצב פה היום כראש הממשלה שלכם בגב זקוף ובראש מורם. ואני דורש, חשפו הכל, גלו הכל. נציגי התקשורת, אני יודע למה אתם כאן. אתם רוצים לצלם אותי בבית המשפט כחלק ממסע התעמולה רק לא ביבי, שלא נפסק אפילו לרגע. אבל אני רוצה שהציבור יראה את כל התמונה, שהציבור ידע את כל האמת. ולכן הבקשה הראשונה שלי מבית המשפט היא שקיפות מלאה. אני מבקש שהכל ישודר בשידור חי, שידור רציף ולא מצונזר. הציבור צריך לשמוע הכל, ולא דרך המסננת המעוותת של כתבי החצר של הפרקליטות. רק ביום חמישי האחרון אחד מהם ערך עוד משפט שדה מגמתי בטלוויזיה, משפט שדה נגדי, בנוסח סובייטי. אבל זהו מקרה חמור, חמור ביותר. אני חושב שהוא חסר תקדים, בשיבוש הליכי משפט והדחת עדים. לאחד אמרו, אם לא תעיד נגד נתניהו, תלך לכלא. ולאחר אמרו, אם תעז לשנות את העדות שלך לטובת נתניהו, גם אתה תלך לכלא. לזה קוראים סחיטה באיומים. זה הכל בטלוויזיה, הכל מהמקפצה, בלי בושה. אז הגשנו, הפרקליטים שלי,
עוד תלונה ליועץ המשפטי בממשלה. בוא נראה מה יצא מזה, אחרי שהוא דחה את כל התלונות שהגשנו נגד מבול ההדלפות הפליליות מהחקירה שיצאו מהבניין שלו. האם הפעם סוף סוף הוא יתייחס לתלונה הזאת? ולכן, במקום הדלפות מגמתיות, במקום שקרים ועיוותים של התקשורת, אני מציע פתרון פשוט, שהכל ישודר מלא מלא, בלי עריכה, בלי מריחה, שהכל ייחשף בפני הציבור. לפני הכל, אני דורש שיחשף המסמך המטלטל ששלח משרד המשפטים למבקר המדינה בשנת 2017. אותו משרד משפטים שבשנת 2019 חתם על כתב האישום נגדי, שנתיים קודם לכן, שלח מסמך למבקר המדינה, ובו הוא קבע, שימו לב מה הוא קבע, שלא נפל רבב בהחלטותיי או בפעולותיי בנושא המרכזי בכתב האישום. אתם יודעים מה עוד יותר מדהים? שבכל מיני תירוצים המסמך הזה לא מגיע אליי, והוא לא מגיע אליכם, הציבור, אזרחי ישראל, כי הוא מפרק להם את התיק, והוא מונע מהם להפיל ראש ממשלה מהימין. ולכן אני דורש, פרסמו מיד את המסמך ששלח משרד המשפטים למבקר המדינה. ואני דורש לפרסם עוד דברים. אני דורש לפרסם את התמלילים של החקירות שבהם השתמשו באמצעים עברייניים, כולל סחיטה באיומים, שהופעלו במטרה להדיח עדים שיפלילו אותי בעדות שקר. אני דורש לפרסם את החקירה. שבה הפגישו עד עם אישה מסוימת במתקן משטרתי ואימו עליו. אם לא תיתן לנו מה שאנחנו רוצים נגד נתניהו, נהרוס את משפחתך. ואני דורש לפרסם את התמלילים של החקירה של סבטלנה, עובדת מעון ראש הממשלה. סבטלנה באה למשטרה להתלונן על הטרדה מינית חמורה מצד אב בית במעון, שהיה עד מדינה בתיק החמגשיות המגוחך נגד רעייתי. נכנס לחדר חוקר בכיר ואומר לה, אם לא תמסרי עדות שקר שנתניהו הוא זה ששלח אותך להתלונן, את תבלי את הלילה בכלא נווה תרצה. אותו חוקר היה חבר בצוות החקירה נגדי. זה פשוט לא יאמן. ויש עוד אין ספור דוגמאות למעשים שלא יעשו, אבל שנעשו. נראה שאין גבול לניסיון להפיל אותי כדי להפיל את המחנה הלאומי כולו. ואני שואל אתכם, זה שלטון החוק? זאת דמוקרטיה? איפה נשמעו דברים כאלה בדמוקרטיות? אני אגיד לכם מה עוד מעולם לא קרה בדמוקרטיות. בכל 244 שנות קיומן של הדמוקרטיות, אני סופר את זה מאז הצהרת העצמאות של ארצות הברית, בכל 244 שנים האלה לא הוגש נגד אף אדם כתב אישום בגין סיקור עיתונאי אוהד. אגב, סיקור שבמקרה שלי גם לא היה. אני רוצה שתבינו את גודל האבסורד. אני ומשפחתי, ראש הממשלה ומשפחתו הכי מושמצים בתקשורת בתולדות המדינה, דווקא נגדי הגישו כתב אישום על סיקור אוהד. אחד מבחירי המשפטנים בעולם, פרופסור אלן דרשוביץ מאוניברסיטת הרווארד, אמר את הדברים הבאים. הוא אומר, משפט נתניהו מעלה סכנה גדולה לדמוקרטיה ולשלטון החוק. זוהי הפעם הראשונה בהיסטוריה של כל מדינה מודרנית שאדם עומד לדין על סיקור חיובי. לא בכדי קבע שופט בית המשפט העליון של ארצות הברית, השופט האגדי רוברט ג'קסון, מהו השימוש הגרוע ביותר בכוחו של התובע הכללי. השופט ג'קסון אמר שזה קורה, הוא אמר, זה קורה כשהתובע רוצה להפיל מישהו, מוצא איזה סעיף כלשהו בספר החוקים, ומלביש אותו על קורבנו. אבל פה רבותיי וגבירותיי, פה זה הרבה יותר גרוע. פה לא השתמשו בסעיף קיים.
פה המציאו סעיף מיוחד בעבורי שלא קיים באף ספר חוקים בארץ ובעולם. תפרו אותו במיוחד בשבילי, ורק בשבילי. קולקציית נתניהו. איך אמר שי ניצן התארן? זה תקדים, אבל תמיד יש פעם ראשונה. אתם מבינים? 244 שנים זה לא היה. במקרה, לגמרי במקרה, זה נפל עליי. כי כשצריך לחסל אותי, ראש ממשלה חזק מהימין, הכל, אבל הכל אפשרי. וכאן כמובן עולה השאלה. איך גיבה היועץ המשפטי לממשלה את כל המהלכים הפסולים הללו, וחתם על כתב האישום המופרך והאבסורדי הזה? האם לוחצים עליו? האם יש לו משהו להסתיר? משהו אישי? האם המשהו הזה הן אותן קלטות סודיות שמוסתרות בתוך כספת במשרד המשפטים? מי יודע? לכן אני דורש לפרסם כאן ועכשיו את כל הקלטות של היועץ, כי אין מחטא טוב יותר מאשר אור קרני השמש. חובה להסיר עכשיו את כל צווי איסור הפרסום. כי אם הציבור ידע את כל האמת, כל התיקים הללו יתפוררו. אני חייב להגיד לכם שאני שומע את זה מכל כך הרבה אזרחים. הם אומרים לי, ביבי, תהיה חזק. אנחנו לא קונים את השטויות האלה. כולם מבינים, כולנו מבינים, שתפרו לך תיקים. אנחנו מבינים בדיוק מה קורה פה. גורמים במשטרה, בפרקליטות, בתקשורת, מנסים לבצע הפיכה שלטונית בניגוד לרצון העם. הם מנסים להפיל אותך כדי להפיל אותנו, מצביעי הימין. אני בא עכשיו ממשרד ראש הממשלה, אחרי שקיימנו ישיבת ממשלה בכנסת, פגשתי שם נציגים של 1,000 ניצולי שואה, קשישים. הם הביאו לי חתימות של 1,000 ניצולי שואה שבאו לחזק אותי. הם אומרים לי, אישה אחת אומרת לי, זה פשוט לא יאומן, אומרת לי, היינו ביערות, אנחנו מתפללים בשבילך. אחר אומר לי, זאבים באים לטרוף אותך, אתה לא לבד, אנחנו איתך. הם ריגשו אותי עד דמעות. ידידיי הרבים, אני רוצה להרגיע את כולכם. בעזרתכם ובעזרת השם, אמשיך להילחם. לא אתן להם להפיל אותנו. בזמן שהתקשורת תמשיך להתעסק בשטויות, בתיקי הסרק המופרכים הללו, אני אמשיך להנהיג את מדינת ישראל ולטפל בנושאים שבאמת חשובים לכם, להחזיר את מקומות העבודה שאיבדנו במשבר הקורונה, לשקם ולחזק את הכלכלה שלנו, להמשיך להציל את חייהם של אלפי ישראלים לקראת האפשרות של גל קורונה שני, ומעל הכל, מעל הכל, לשמור על הביטחון ולשמור על החיים שלכם. מדינת ישראל היא שליחות חיי, ואמשיך ביתר סט לחזק אותה ולשמור עליה, לשמור עליכם. תודה רבה מקרב לב על התמיכה האדירה שלכם. תודה לכם. ראש מורם, אומר ראש הממשלה נתניהו, באמת בנאום, נכנס בכולם, סוגר חשבון עם כולם, עם שי ניצן, עם מנדלבליט, עם ריטמן, עם אלשיך, באמת עם כולם. בועז גולן מצטרף אלינו, שלום. אהלן. אפשר לומר שהתחיל המשפט, הפסיקו המשחקים, שמים את הכל על השולחן. נתניהו מתייחס כאן להכל. בואו נלך לדבר הכי חשוב, קלטות מנדלבליט, שאנחנו מדברים כאן בערוץ 20, לא פעם, לא פעמיים. ראש הממשלה אומר, אחד כזה לא יכול להגיש נגדי כתב אישום. לא יכול, הוא מעורב, יש פה ניגוד עניינים. בואו נחשוף לציבור, נשמע במה מדובר. אני יכול לספר פה שזאת תהיה הבקשה הראשונה בדיון של ראש הממשלה, לפתוח את קלטות מנדלבליט, תהיה בקשה רשמית מבית המשפט. שאלה אחת רצה לי בראש. למה עכשיו? כי עכשיו זה נודע. אני יכול לומר לך, גם משיחות שלי, ראש הממשלה לא הכיר את נוסח הקלטות, הוא לא הכיר את החומר הזה כמו שהוא הכיר את מכתב היועמ"ש לשעבר יהודה ויינשטיין. גם שם הוא מכתב חמור, גם שם יכול להיות שהוא היה צריך לקבל החלטה שהוא לא יכול להמשיך בתפקידו, אבל שם הוא לא שמע
את כל הניואנסים. אני אשים מישהי משלי וכל הדברים שאנחנו מכירים וחשפנו. היום זה נמצא על השולחן, ויש עוד פרמטר שנמצא על השולחן, זה גבי אשכנזי. עד לפני שנה, כשהתחלנו לדבר על העניינים האלה, גבי אשכנזי לא היה חלק מהמערכת הפוליטית בישראל. ביום שהוא רק הריח את המערכת הפוליטית, החל ניגוד עניינים חמור. את הדבר הזה, ראש הממשלה מבקש עכשיו לשים על השולחן. אלי ציפורי, ראש הממשלה מתייחס למסמך שנשלח על ידי משרד המשפטים, ואנחנו לא מכירים, גם הוא לא מכיר. בוא ספר לנו על העניין הזה. כן, את קודם כל, לדעתי, זה היה כתב אישום, מה שעשה נתניהו היום בנאום שלו, הקשה והחמור, כתב אישום בפתיחת משפטו נגד מערכת המשפט ונגד מערכת התקשורתית שתפרה לו תיקים וניסתה ומנסה לעשות הפיכה שלטונית. זה אמירות קשות וחמורות וגם מוצדקות, כי זה אכן מה שקרה, כולל שהוא נוקב בשמות במנדלבליט, ברוני ריטמן, ברוני אלשיך, בשי ניצן ובאנשי תקשורת, בלי שמו רביב דרוקר, שניסה לעשות, שעשה מעשה עברייני, ושמחה, אני אשמח ששמחה ירחיב על זה בהמשך, ביום חמישי, הדיח עד, ניסה לתות משפט והילך אימים על עדים, זה חייבת להיות חקירה, ובנושא הזה הוא צודק לחלוטין. עכשיו בנושא המסמכים. ב-2017, אמצע 2017, מפרסם מבקר המדינה דוח על ניגודי העניינים של נתניהו. בנוגע לבזק, הוא היה שר תקשורת, הוא עשה כמה פעולות, בנוגע לבזק, בראשן אותו מזוג בין בזק ל-YES, בליבו של תיק 4000. ואז הוא עושה הסדר ניגוד עניינים בינו לבין אלוביץ', ונשאלת השאלה, מבקר המדינה שואל אותו, מה קורה עם כל הפעולות שהוא כבר עשה בנוגע לבזק? הוכנה רשימה מאוד מפורטת של 12 פעולות שהוא עשה בנוגע לבזק, הועברה לעיון משרד המשפטים, כולל כמובן מזוג בזק יס, ואז מספרת המשפטים קובע, זה נקבר בדוח המבקר, בכמה שורות, לא נפל פסול בהחלטות, כמו שראש הממשלה הקריא מהמסמך, מכמה שורות, ויותר מזה, לא ניתנה שום הטבה רגולטורית ספציפית לבזק, ולא היה שום ניגוד עניינים פסול. כך קבע משרד המשפטים במסמכים רשמיים. עכשיו, אני ביקשתי את המסמכים המלאים, כי לא כמה שורות, המסמכים המלאים האלה ממשרד המשפטים, דרך חוק חופש המידע, דחו אותי, זה חומר חקירה. למה? וראש הממשלה לא ראה את החומר הזה. אני פניתי אז לפרקליטי נתניהו, אמרתי להם, קיבלתם את חומר חקירה? לפני, אחרי השימוע? לא. אמרתי להם, שאלתי שוב את הפרקליטות, למה הם לא קיבלו את חומרי החקירה? אתם אומרים שזה חומרי חקירה. אז ניתנה לי התשובה, זה לא בליבת חומרי החקירה. אחרי שהוגש כתב אישום, אמרתי, אוקיי, קיבלתם דרה, לא ליבת חומרי החקירה? לא קיבלו. ואז עתרתי באמצעות עורך דין אביעד ויסולי לבית המשפט המחוזי בירושלים. בית המשפט המחוזי לפני 10 ימים, דחה את העתירה הזו בנימוקים שמדובר בחומרי גלם. פתאום הנימוק של משרד המשפטים שמדובר בחומרי החקירה נעלם, זה חומרי גלם פנימיים שאי אפשר לחשוף. ככה מסתירה הפרקליטות ראיות מזכות. וראש הממשלה מתייחס, אגב, אנחנו רואים עכשיו את התמונות מבית המשפט, ראש הממשלה מתייחס בנאום שלו לאותו מסמך, באמת. יש כמה מסמכים שכנראה בין 2 ל-3 לא ברור, שמשרד המשפטים כותב. כנראה במשרד יועץ המשפטי, בנוגע לפעולות שביצע שר התקשורת דאז, נתניהו, הקשורות לבזק, ומכשיר אותם, מה שנקרא, מלא מלא. אבל אלי, זה מתחבר גם לעניין הזה שאחרי השימוע התחילו לבקש בקשות חיסיון למסמכים אחרות. זאת אומרת, זה כנראה לא המסמכים היחידים שלא הגיעו להגנה. זה... הם בדיעבד ניסו להטיל חיסיון על חומרי חקירה, אחרי שהם שמעו בעצם את הטיעון שלו בהגנה. והתחילו לבנות מחדש את מה שמוכנים להציג בבית המשפט. שמחה, תובנה שלך על הנאום באמת, אפשר להגיד ככה, הנאום קסח, סוגר חשבון עם כולם? נאום קסח, סוגר חשבון עם כולם, כתב אישום מאוד חמור על מערכת המשפט, וכתב אישום מאוד חמור על התקשורת, וכתב אישום מאוד מאוד חמור על, שמענו על, על ה, לא רק על מערכת המשפט, על החקירות, על החוקרים, על המפכ"ל לשעבר, על שני הרונים, על אלשיך וריטמן, כתב אישום מאוד חמור, אבל יש נאשם אחד, ואולי לא תסכים איתי, אבל יש נאשם אחד שכתב האישום הזה הוא עליו, וכתב האישום הוא על נתניהו. ונתניהו, אם יש פה הפיכה שלטונית, והדברים שהוא מתאר, הם, כל אחד מהדברים שהוא מתאר, נקודתית, בפני עצמה, אני מסכים איתו ב-100%, גם לתמונת המכלול, אני מסכים איתו ב-100%,
וזה רק מחמיר את האשמה שלו. זאת אומרת, אתה אומר, אם הם לא בסדר, אם יש לך, תראה, זה קרה במשמרת שלך. הוא מדבר על רוני ריטמן, רוני ריטמן אמר בחקירה שלו, וגם פנה בזמנו ליועץ המשפטי ויינשטיין, ואמר לו, מי ששלח לי את התלונה להטרדה מינית, זה הגיע מכיוון ראש הממשלה. תקשיב, זה באמת ברמות חולניות, מדובר על ראש להב. שנייה, את רוצה, אני אגיד לך משהו, יש סעיף, שנייה, יש סעיף. אחרי זה בא אלשך, מפקד המשטרה, המפכ"ל מתראיין לעובדה, רעיון שלם, לא על מגוון נושאים, על דבר אחד. החשוד, נתניהו, מדבר שם על ענייני חקירתי וזה כל. אני משפטן. עכשיו, אני אדבר איתך שני סעיפי חוק. שנייה, לא. רגע, אני מנסה להעביר את זה, אני רוצה למקד את זה. אתה בא ואומר, הוא אשם בהכל. אני אגיד לך. אתה לא מרגיש שהמערכת פשוט סגרה מכל כיוון, גם המשטרה, גם הפרקליטות, גם בית המשפט, הכל, פשוט סגרו, טבעת חנק. אני אגיד כך. אני אגיד שני סעיפי חוק, כי אני משפטן, אני לא, כל, שוב, עובדתית למה שתואר פה, אני שומע הכל. שני סעיפי חוק. סעיף חוק אחד, מחוק יסוד הממשלה. שר אחראי כלפי ראש הממשלה. כל שרי הממשלה, עכשיו יש ממשלת חילופין, אז זה קצת שונה, אבל בממשלה רגילה, השר אחראי על מילוי תפקידו כלפי ראש הממשלה. סעיף שני, מפקודת המשטרה. דיברנו על רוני, רוני, פקודת המשטרה. יש שם סעיף שאומר, שום דבר האמור בפקודה זו, או בכל דין אחר, לא ימנע, לא יפגע, אני לא מצטט מהזיכרון, אז לא תפסי אותי במילה, לא מונע את סמכותו של השר לביטחון פנים לפטר כל שוטר. אתה ראש הממשלה, יש לך שר, עוד מהמפלגה שלך, וגם אם הוא לא מהמפלגה שלך, אותו דבר, שהוא אחראי על המשטרה, לא יודע אם ראינו אותו פה מאחורה, עומד מאחורה אני במשמרת. אני לא ראיתי, אולי לא אני ראיתי, אבל אני לא ראיתי. אבל אתה יודע שיש פה אדם ששוטר, שמשקר, חד וחלק, אתה יודע את זה. חד משמעית. תפוס שיחה, לגיטימי לחלוטין, לא צריך להתחבא, תעשה את זה מעל השולחן, שלא יגידו שאתה זה, תגיד, אדוני, את האיש הזה, אתה מפטר, כי הבן אדם הזה לא יכול להיות שוטר במשטרת ישראל, שחי בדמיונות, כאילו שולחים לו מתלוננת, כאילו יש לה זונות חוקרים פרטיים, לא משנה מה הסיפור, אתה אחרי זה המשטרה שלך. עכשיו, הלב יוצא, באמת הלב יוצא, זה חמור מאוד, זה פגיעה בציבור, אני אגיד הכל והכל נכון, אבל בסופו של דבר תחשבי על כל האנשים שלא קוראים להם נתניהו, ונאלצו להתמודד עם המערכת החולנית הזאת. חד משמעית. רגע, חברים, שמעון ריקלין וינון מגל, אנחנו איתכם, התייחסותכם לנאום של ראש הממשלה? טוב, שימאל, תראה, היה נאום, אתה יודע, קצת לא נעים לחזור כל פעם ולהגיד נאום חייב, אבל זה היה סוג של נאום חייב. נאום חזק מאוד. שם את הכל על השולחן, דיבר על ניסיון הפיכה שלטונית, דיבר על המרדף האישי נגדו, נתן הרבה מאוד דוגמאות, הביא את כל את הראשי פרקים של הפיקים, של המחדלים והבעיות שיש נגדו, ואומר, הם רודפים אותי אישית. איך אתה מתרשם מהדברים? תשמע, אתה צודק בכל מה שאתה אומר, היה נאום חזק מאוד באמת, אבל היה פה חידוש. הוא בעצם עכשיו מכחיך את המערכת גם, הוא אומר, תראו, יש מכתבים שאתם לא מפרסמים, יש תמלילים שאתם לא מפרסמים, את המשפט עצמו, אני הנאשם, אני אמור להתבייש, ואני אמור לבקש חיסיון. זה מה שקורה בדרך כלל. פה קורה דבר הפוך לחלוטין. נתניהו אומר, אני רוצה פומביות של הצדק, פומביות של המשפט, והם עושים להסתיר הכל. ואתה יודע, אינו למה הם מסתירים את זה? כי הם פוחדים שעם ישראל יראה את זה. הם אמורים לבוא, לייצג את האינטרס הציבורי, והציבור רואה אותם וצוחק. הם לא חושפים כלום, הם מסתירים כלום, ופתאום יום אחד יוציאו גזר דין. וצריך לעשות לחץ ולעזור לראש הממשלה. איזה שיר. אבל היית באמצע הדברים. איזה שיר. אתה אמור להיות מקצועי, שאתה לא שם לב לרעש שדקה. נכון, מקצועי. אני אומר, אנחנו צריכים לקוות באמת, הדרישה עכשיו של אוהדי נתניהו ובכלל של דורשי הצדק, זה פומביות הדיון, פומביות הציבור של המשפט, שכולם יראו על מה מדובר. אוקיי, טוב, שידור אליכם בחזרה. מה, עוד, אבל רק התחלנו. באמת דורשי הצדק, לא צריך להגיד דורשי אוהדי נתניהו, באמת דורשי הצדק צריך להיות של כולם בו, אז כן. אמר כאן שמחה קודם, שיש, בסופו של דבר יש נאשם אחד, אבל יש נאשם אחד שרוב העם חושב וסבור ומאמין שתפרו לו תיק. ויש נאשמים אחרים שהעם מאשים שלא באים לבית המשפט ולא נחקרים. העם רואה את זה אחרת. אותו עם זה כ-70% מהציבור היהודי שנתנו את כולם לראש הממשלה בנימין נתניהו לאחר הגשת כתב האישום. וזו השורה התחתונה, העם. העם, הריבון, הוא מאשים הגדול, והוא מאשים אחרים שלא עומדים היום
לדיון בבית המשפט. תראה, יש לי נקודה נורא מעניינת שאני שומעת את זה כל הזמן, לא נעים להגיד, בערוצי השמאל, שאומרים, רגע, רגע, אז מי עומד מאחורי זה? רוטפים אחריו, תופרים לו, מי? גם אלשך, וגם זה, וגם אנלבית, כולם עשו את זה? אז כן, צריך להגיד, כן, כולם עשו את זה. יש פה הגמוניה מאוד מאוד חזקה, שנתפרת בבת אחת, בין הרשות השופטת, ובין מערכת אכיפת החוק, המשטרה והפרקליטות, שעשתה יד אחת להדיח ראש ממשלה מכהן באמצעים משפטיים, היות שהם לא הצליחו לעשות את זה בכלים פוליטיים רגילים. את זה צריך להגיד, ולא צריך לפחד להגיד את זה. יש איזשהו פחד של להגיד, לא, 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 רודפים אחריו, אנחנו לא יכולים להגיד, אבל מי אחראי לזה? אנחנו יודעים מי אחראי לזה. כל אותם שמות שהוזכרו עכשיו, כל אחד מהם תרם למהלך הזה, והוביל אותו בדרך שלו בצורה, שוב, על סף, צורה עבריינית ולא חוקית. תראי, אם כמו שהם אומרים, באמת מה שמניע אותם זה הצדק, אז הם לא היו מתנגדים לדן אלדד, והם לא היו מתנגדים לקודמתו, אורלי בן ארי גינסבורג, והם לא היו מתנגדים עכשיו שאלשך מדליף לעיתונאים שצריך להביא מפכ"ל מבפנים, כאילו הוא בא מבפנים, כן? הגמל לא רואה את דבשתו. אלי, התייחס נתניהו גם למשפט שדה סובייטי, מה ששודר, ככה הוא כינה את זה, מה ששודר ביום חמישי האחרון, בעצם יומיים לפני פתיחת הדיון, תוכנית המקור בחדשות 13, עושים, לוקחים פירורי עדויות, עושים איזשהו מישמש כזה ומנסים לצייר תמונה, קרא לזה ברדוגו, תוכנית ריאליטי של המשפט, ואנחנו כבר יודעים מי האשם. כן, כיוון שאני מכיר את תיק 4000 ממש על בוריו בפרטי פרטים, אני זומנתי לתוכנית הזאת, תחקירן של דרוקר, צלצל אליי כמה פעמים, ופשוט התחנן שאני אגיע, תינתן לי הבמה, רעיון מקיף ועמוק, וחיינה, הבנתי שדרוקר מנסה לעשות לי איזשהו אמבוש, ולהכחיך ולהלעיג, ולנסות להוציא את הדברים מהקשרה, וכמובן לצנזר את כל הקטעים, כפי שהוא עשה שם. זה לא, זה באמת לא עניין. מה שהוא עשה שם, זו בורות רגולטורית ופיננסית, הוא בלבל בין תאריכים, הוא בלבל בין רפורמות, הוא לא יודע מה זה שוק סיטונאי באינטרנט, שוק סיטונאי בנייח, אני לא רוצה לפרט על זה, הוא לא יודע מה זה הפרדה מבנית בדיוק, והוא לא יודע מה זה סיבים אופטיים, הוא לא יודע מה זה תיק 4000, והוא לא יודע שיש תיק בזק שני, שנקרא תיק בזק של ניירות ערך, שהוא שונה לגמרי, ובו נתניהו לא מעורב, הוא לא יודע את הדברים האלה, או שהוא לא רוצה לדעת, אבל מה שקרה בספר של התוכנית היה הכי חמור. למעשה, התוכנית של דרוקר הוכיחה שאין תיק. הוא בעצמו הודע שהכל נבנה על העדות של שלמה פילבר. ובעדות של שלמה פילבר, דרך אגב, שמתפצלת שני התיקים, שאחד בכלל לא קשור לנתניהו, הוא אומר כל הזמן בעדותו, אל תיכנסו איתי לנושא המקצועי, אתם תפסידו, אני צודק. הוא מגבה את נתניהו. וכל העדות הזאת מתבססת על מה שבפרקליטות קוראים פגישת ההנחיה, שבה נתניהו עשה על כביכול... אנחנו רואים את ראש הממשלה לנתניהו באולם בית המשפט. כן, תמשיך. שבה נתניהו כביכול עשה איזשהו תנועת יד כזאת, והורה לפילבר למתן את עליית המחירים של בזק, אז גם פה דרוקר לא מכיר את הפרטים, רמת המחירים באותה רפורמה שהוא דיבר עליה, רפורמת השוק הסיטונאי, נקבעה על ידי השר ארדן לפני שהוא עזב את משרד התקשורת, כך שלא הייתה אפשרות להשפיע על רמת המחירים. מעבר לזה, בסוף התוכנית, מידיעה, אין דרוקר ואין ברוך קרב, אין אביעד גליקן, מידיעה שכל התיק באמת התפור הזה בנוי על עדות של שלמה פילבר, הם התחילו לאיים עליו. מה יקרה אם הוא יהפוך את אורו, כי הוא בבייס הימני וכדומה וככה והלאה, אז אתה תיכנס לכלא. שזה לכלא. גם הוכחש על ידי אחד השותפים של פילבר בטוויטר ראיתי. שאלה, מה קורה עם עד המדינה כביכול שאול אלוביץ'? למה הוא לא הפך לעד המדינה? ודרך אגב, המשטרה והפרקליטות הפעילו עליו לחץ אדיר, כולל חילוטים מופרכים על משפחתו, והוא לא נכנע. ומה אומר אדון גליקמן? בצורה נחרצת. הוא ייכנס לכלא שנים רבות, אז הוא צריך לעשות את ה... את חשבון שלו, ולמעשה יושבים שלושה עיתונאים ומהלכים אימים על עדים. צריך להגיד ששלמה פילבר צייץ לאחר שידור התוכנית מניפולציה, קווים לדמותה, הוא צירף תמונה של תמונת אשליה, התמונה שווה בפני כולם, אבל כל אחד בוחר על מה להסתכל ומה להתעלם, בסוף הכל בעיני המתבונן, והאג'נדה, שבת שלום, זה שלמה פילבר. כן, אני חושב שכדאי מאוד להתייחס לציוץ שיצא
הטוויטר של ראש הממשלה בנימין נתניהו, הוא מודה לאזרחי ישראל ולחברות וחברי הליכוד שבאו לתמוך איתו, ותמונה שאני חושב שמעולם לא ראינו בשום מקום בעולם, ואולי בודדת שתהיה אי פעם. ראש הממשלה בתוך בית המשפט... תכף יראו את זה גם, כן, מצולם יחד עם ראשי הליכוד, בחירי הליכוד, חלק נכבד, בוא נגיד שמות. אני רואה כאן את דודי אמסלם ואת אוחנה ואת מירי רגב ואת אלי כהן ואת מאי גולן, את אוסנת מרק ואת צחי הנגבי, קשה לזהות עם המסכות. ניר ברקת. את ניר ברקת גם נמצא כאן, וגם נמצאת כאן קטי שטרית וגם יברקן, וגם שר החינוך גלנט, ושר החוץ ישראל כץ, ושלמה קרעי, וגם אפילו קלנר שעומד להיכנס ולחזור עכשיו לזה. חיזוק משמעותי של, יש פה יותר ממניין. זה לא נתפס, זה לא נתפס. מניין אנשי ליכוד במילים אחרות, אלה שרוב העם בחר בהם, רוב העם היהודי, באים ומייצגים אותו ואומרים, אנחנו לא מאמינים במשפט התפור הזה. זו התמונה הזאת, צריך להבין. זו התמונה. אנחנו הולכים עם ראש הממשלה, אנחנו לא מאמינים במשפט ובמערכת המשפט. זה מה שאומרים היום בכירי נציגי הציבור בישראל. בוא, אז האמירה של אנשים, ראינו גם שריקלין וינון ראינו אזרחים שהגיעו להפגין, והם גם אומרים, אנחנו הגענו, אמר אחד מהם, חנוך רוז אמר, אני קיבלתי כתב אישום בדוח ואני התייצבתי פה היום. כלומר, ממש תחושה של אנשים שהם מתייצבים מול המשפט. ותשמע, ההגעה הזו של חברי הכנסת, אגב, גדי יברקן הגיע בכלל מכחול לבן, ועכשיו הוא ממש חלק מהליכוד. צריך להגיד, השותפים הקואליציונים הלא טבעיים לא נוכחים בדיון הזה, אבל הם מתייצבים כי הם מרגישים שהעם זה מה שהוא רוצה. לימור. כן, אני אגיד מילה לפומביות הדיון, שגם ראש הממשלה דיבר על זה וגם ריקלין ציין את זה. צריך לזכור, יש 333 עדי תביעה בתיק. תחשבו מה... נכון לעכשיו. וראינו, זה רק עדי התביעה. וראינו כבר ברשימה הזאת כל כך הרבה שמות הרי מגוחכים, כן, מלא חברי כנסת, המון אנשים ממערכת אכיפת החוק שהפכו להיות עדי תביעה בעצמם, ואני לא מדברת על זה שירבבו את שמו של עורך הדין של נתניהו בתוך עדי התביעה. ושרים! תחשבו מה יקרה כשהם יעלו אחד-אחד לדוכן הילדים, ואנחנו נראה כמה זה מפוברק. שהציבור ישמע באמת 333 עדים שכנראה אין להם הרבה מה לומר, או כל מיני עדויות שאיכשהו נכנסו לרשימה הזאת ללא שום טעם, והייתי אומרת, וערך משפטי מסוים, זה יהיה, שוב פעם, זה יהיה בושה למערכת, זה עוד פעם יחשוף אותה במערומיה. עורך דין שמחה רוטמן, אני ממשיכה את מה שלימור אומרת. יכול להיות שזה דווקא היום האופטימי שלנו, אנחנו אומרים, הנה, מרגע זה אור השמש יחטא? טוב, אז כמובן... צריך לברך על מה שאמר נתניהו, שהוא רוצה שהמשפט ישודר. לצערנו, בית משפט לא אישר את הדיון, שהדיון היום ישודר. אני מאוד מאוד מקווה שהוא יחזור בו. שהוא יחזור, ברור שזה ידלוף, אבל זה ידלוף דרך מסננת. נכון. ואחת הבעיות הגדולות זה שהמסננות שלנו, וזה אחת הבעיות הגדולות שהם כתבי המשפט. דוברי. אני אעצור כאן. למה לדבר? שתיקה. נעשה דקה דומיה. הוא אמר כתבי החצר עכשיו. נעשה דקה דומיה לגבי רוב מניין ובניין של כתבי המשפט, שהם נמצאים במקום שהם הפכו להיות דוברי המערכת, וזו בעיה מאוד קשה, וזה מסננים לציבור מה הוא צריך לחשוב ומה הוא צריך לראות, וזה מאוד מתקשר למה שאלי דיבר עליו, לגבי מה שהיה בערוץ 13. עכשיו צריך להבין, מה שהיה בערוץ 13, והיום ראיתי, שמעתי שרביב דרוקר התראיין אצל יעל דן, היה לזה ציוץ בטוויטר של גלת, שהוא אמר, הוא אמר במפורש שמטרתו הייתה להזכיר לפילבר מה הולך לקרות לו, ושלא יחזור בו, זאת אומרת, הוא מינה את עצמו למעורב במשפט בצורה שעל פניו מהווה עבירה פלילית, לא רק של הסוג יודיצה, שזה היה ביום חמישי הסוג יודיצה. כן. עכשיו נזכיר לכולנו, בגלל שהסתובב רכב ליד הבית של פילבר, כשהוא לא היה שם, אז עשו חקירה על הטרדת עד. כשזה נעשה בערוץ 13 בפריים טיים, ואחר כך בגלי צהל, ואיומים על עד, מה יקרה לך אם תחזור בך, אם תעיד ככה, אם תעיד אחרת, אם אנחנו לא נאהב את העדות שלך, זה לא הטרדת עד. אני רוצה שיחפשו לו בטלפון, אני בטוח שהטלפון של רביב דרוקר יותר מעניין מהטלפון של אוריך. למה הוא לא נעצר? עכשיו, הדבר הזה של הטרדת עד, הדבר הזה של פגיעה בתואר ההליך המשפטי, גרמה לזה, צריך לזכור, קלת פרס ישראל למשפט, פרופסור רות גביזון, לא משנה כמה פעמים נגיד את הדבר הזה, צריך להגיד את זה שוב. היא אמרה שאין לנתניהו סיכוי למשפט צדק. עכשיו, ההגעה של נתניהו לבית המשפט, ההתייצבות היא מאוד מחממת את הלב, והיא דבר, שוב, בעיניי חשוב, כי באמת יש פה מערכת משפט
מערכת המשפט היא כמו מערכת חיסון של הגוף, מערכת החיסון שלנו התחילה לתקוף אותנו, אנחנו סובלים מתסמונת הכשל החיסוני הנרכש, מה שנקרא AIDS, מערכת המשפט תוקפת את הגוף, את עצמה. בזה הרגע נתניהו מאשר שהוא קרא את כתב האישום, וגם שאול אלוביץ' קרא את כתב האישום, כרגע בדיון בבית המשפט. כמו שאמרת, שמחה רוטמן, אני גם מעריכה שהדיון הזה ידלוף. אני לא יודעת אם הוא ידלוף בקטעים, יש מצב שהוא ידלוף הכל, אבל כל הניסיונות הסתרה הזאת של מערכת המשפט, למה זה לא משודר לציבור? אם נתניהו גם בעד הדבר הזה, תשדרו לציבור, ראינו שזה עובד, עובד טוב. וזה מזכיר את הדיון שהיה בבג"ץ הרי, שוב פעם, כשדיברו על, ניסו לפסול את יכולתו של ראש הממשלה להרכיב ממשלה עכשיו, הדיון שהיה לפני מספר שבועות, כששידרו אותו בשידור חי, זהו, נפלה החומה הזאת, וגם כל השיחה, כל התהילה קצת התפוגגה באותו יום, כשכולנו ישבנו וצפינו בשופטים, בשר ודם, מקשיבים, שואלים שאלות, באופן שבו אנשי, נקרא לזה, תנועה לחוט השלטון, מנסים לשאת נאומים פוליטיים, פתאום בתוך מערכת המשפט. יש לזה ערך ציבורי אדיר. אדיר, זאת אומרת, במקום הזה אולי, אולי יעשה צדק, כי אף אחד לא יוכל לשבש את, המהליכים האלה לנגד עיני הציבור. ולכן אני חושבת שצריך להתעקש על זה ככל שניתן. בועז, מתי אנחנו נחשף לכל הדברים האלה? הרי בסוף אתה רוצה, באמת כמו שאמרנו, שאור השמש יחטא. קלטות מנדלבליט, ואנחנו שומעים, אתה יודע, שמעתי כבר בשבוע שעבר עוד פעם מדברים על רות דוד, ואיך הדברים נסגרו עם שי ניצן וכו' וכו'. בסופו של דבר דברים נעלמים. דברים נעלמים, מתי אנחנו נזכה לראות את הדבר הזה? תראה, דברים נעלמים אולי ביודעין ומכוון על ידי גורמים כאלה ואחרים, הם לא נעלמים כאן באולפן. הם לא נעלמים אצל אלי ציפורי, אצלך, אצלי, אצל אחרים, כל מי שעושה את העבודה הזאת. לא, ברשות אכיפת החוק, כן, אני יודע, אז, לא, אבל יהיה קשה מאוד להעלים את הדברים האלה, בסופו של דבר. אני מסתכל על אור השמש הזה ומחבר אותו אולי לאמרה הזאת של עם ישראל לא מפחד מדרך ארוכה. אנחנו הולכים בדרך ארוכה, אני חושב שהמשפט הזה, בסופו של דבר, ככל שימשך ולאורך השנים, יחזק הרבה יותר את הימין. הימין יגלה, יראה גם אלה שהיו קצת סקפטיים ולא באו להצביע בבחירות האחרונות. הם יראו בדיוק מה קורה כאן, או מה לא קורה כאן, ואיזו אמת לא נאמרת ומסופרת להם. הם יגלו את הכל. עכשיו, בתחילת המשפט, יבקש ראש הממשלה בנימין נתניהו, יבקשו פרקליטיו, להשמיע את קלטות מנדלבליט. אני אומר לכם את זה בידיעה. זאת תהיה הבקשה הראשונה בדיון הראשון, לא דיון ההקראה. ומשם יתחיל הסיפור לצאת החוצה, כי שם בית המשפט לא יוכל להגיד, זה לא מעניין אותי. הוא יגיד גם, ברור, הוא יגיד. אבל ציבורית, ציבורית, זה יחזק עוד יותר את הימין בדברים האלה, ובאמת יהיה קשה לאורך זמן, הזכירה קודם את נושא העדים, 300 ומשהו עדים. אלה העדים שרשומים. יאמר לך, אלי ציפורי, שיש עוד הרבה שלא הגיעו בכלל לחקירה, שעוד לא שמו אותם, והם האנשים המרכזיים, אלה שהיו באישורים, ובכל הדברים האלה, אותם עוד יבקשו להביא מטעם נתניהו, ואז, באמת, הראו את אותם אנשים, שהיו בתוך המקומות, הם לא אנשי נתניהו, הם לא אנשי ליכוד, הם לא אנשי ימין בכלל, אבל הם אנשי מקצוע, שיבואו ויגידו, ואני חושב שאלי יודע את זה טוב מכולם, הוא מכיר גם את המסמכים האלה של אותם אנשים שלא הוזמנו בכלל לחקירה, ואישרו את כל המהלך, הם ישימו את הכל על השולחן ויאמרו, חברים, מה שסיפרו לכם זה אחד, הנה הסיפור האמיתי. אנחנו עוברים להלל ביטון רוזן בבית המשפט, הלל, שלום. שלום, שלום. תן לנו עדכון מה קורה בבית המשפט. כן, אז אנחנו כעת נמצאים כאן מחוץ לאולם הדיונים בו ראש הממשלה הגיע לראשונה לצורך ההקראה של כתב האישום. הוא כמובן ביחד עם שאר האנשים שמרשמים גם אלוביץ' וגם מוזס מאשרים לשופט שהם אכן קראו ומכירים את כתב האישום. אחד הדברים המעניינים זה שהשופט שחם אומר בעצם גילוי נאות, לפני 24 שנים הייתי חבר בצוות עורכי הדין שייצג את מוזס במחוזי בתל אביב. אין לנו קשר מאז, לפי הערכתי אין כאן עילת פסלות. זה משהו שככה נאמר ממש בפתח המשפט, שאולי שווה גם להתייחס אליו באולפן עם המומחים והפרשנים שלנו. עוד דיווח שיש לנו כאן, שבעצם ראש הממשלה עושה מסכה, אבל הוא מקפיד להפגין את החיוך שלו על הפנים, ובעצם רוחו, מה שנקרא, לא נופלת ברגעים לא פשוטים אלה. בנוסף, אנחנו ככה מקבלים איזשהו דיווח שהעורך דין פטמן, שהצטרף לאחרונה לצוות ההגנה של ראש הממשלה, בעצם טוען
שהוא קיבל המוני עמודים, עמודים והמוני ברקודים שהכותרת שלהם לא מגלה את תוכנם, וכדי להתחיל להבין את תוכנם ככה במילים שלו, משרדים אחרים השקיעו חודשיים רק בשביל להגיע לנקודה הזאת. השופטת פלמן בעצם שואלת אותו, יש לכם הערכת זמן? ופלמן למעשה משיב לה שכדי להיות הגון יש לקבוע ישיבת מזכורת בעוד תקופה לא קצרה. מה זה לא קצרה? שואלת אותו השופטת. הוא אומר לה, לפחות חודשיים שלושה. אנחנו נמשיך להתקין ונדבר לכם כאן ממש מחוץ לעולם בית המשפט. תישארו איתנו. הלל ביטון רוזן, תודה רבה, ואנחנו מיד עוברים לשמעון ריקלין וינון מגל מחוץ לבית המשפט. אהלן חברים, שימלה, התרשמות שלך ממה שקורה פה. שימו לב, אתם רואים רק את השורה הראשונה, יש פה מאות אנשים מאחורי השורה הזאת. אני הלכתי מקודם להסתכל וראיתי מאות אנשים לפחות הגיעו, וההתרשמות שלך ממה שקורה פה מהאנרגיה. אז קודם כל, האנרגיות מדהימות, אני הלכתי יותר מזה, לא רק פה, הלכתי פה ברחובות, עשו פה חסימות בעוד מקומות, לפחות 1,500 מודעות הגיעו, יש פה כנראה אלפי אנשים, אנחנו לא רואים את כולם. יש פה אלפים במקומות שונים, זה אחד, שניים. תשמע, ראש הממשלה הגיע לפה כראש ממשלת ישראל. זה היה מאוד חשוב לו. בני גנץ תומך בו, וגבי אשכנזי, הוא בא לבית המשפט ואומר להם, חברים, על מה אתם מדברים? בשום מקום בתרבות המערב, בארצות הברית, שפטו אנשים על כזה דבר. ושוב, הוא מבקש את פומביות הדיון. אני רוצה שתראו את את האשמות שלי. נמצא איתנו פה חבר הכנסת, ברשותך, שימה לחבר הכנסת שלמה קרי. חבר הכנסת קרי. קרי, בבקשה. הוא בשידור ברדיו. אתה בשידור? לא, סגור את הכל, סגור את הכל. ערוץ 20 סוגר הכל. בוא, מה קורה? מה אתה אומר פה לאנשים היום? אמרתי להם שמה שאנחנו רואים כאן היום זה לכאורה יום עצוב. המנהיג, מנהיג המחנה הלאומי בא ומשלם את המחיר על כל מה שהוא עשה בשביל המחנה הלאומי. ניסו בכמה דרכים להפיל אותו. מנדלבליט, שאמר לפני כן בתחילת הדרך, זה זוטי דברים, זה רכילות, אין כאן כלום, פתאום התהפך. אתה סומך על בית המשפט? אחרי מה שראיתי היום, לא היום, השבוע, שהם הכריחו אותו להגיע לכאן, למרות שהחוק בצורה מפורשת מאפשר לו לא להגיע, ולא רק זה, הם גם עיוותו את הסעיף, הם מחקו את ההתחלה של הסעיף, 128, שמדבר במפורש על תחילת המשפט, ואמרו לו, הסעיף הזה לא מדבר על תחילת המשפט, הוא מדבר על השאר. תחילת המשפט בוא לפה. זה מראה שהם רוצים כאן להשפיל ולהשמיץ. שלמה, אתה לא עונה, שאלתי אותך אם אתה סומך על בית המשפט. אז אני אומר לך, זה שהביאו אותו לכאן בעיוות דין, מראה לי שיש סיבה מאוד משמעותית לדאגה, שהשופטים כאן גם כן יכולים להיות מושפעים מדעת הקהל. מה הסיפור, תגיד לי, של המשפט הזה? מה לדעתך הסיפור? יש כאן יועץ משפטי שיש לו חטוטרת גדולה על הגב. אנחנו אומרים אצלנו, כל הפוסל במומו פוסל. אבל קונספירציה. ודאי, לפני... קונספירציה? לפני... לא, הוא אומר, יש פה תכנון של מישהו... אני ישבתי תבוא, תגיד לי, ישראל הראשונה, אליטה, אריסטוקרטיה. אני שמעתי את מנדלבליט אומר שבחשדות כשהגיעו אליו אין כלום. ופתאום הכל התהפך, פתאום כתב אישום חמור, ובהקראת כתב האישום אומר, אני לא מתעסק עם רכילות. זה האימא של הרכילות. הוא לפני כן אמר שזה רכילות, עכשיו הוא אומר, אני לא מתעסק עם רכילות, משהו כאן קרה. ועם הפרסומים של איילה חסון, הבנו גם מה קרה. יש כספות, יש הקלטות בכספת של הפרקליטות. ואם הוא לא... אם הוא לא יעשה מה שאומרים לו, ההקלטות האלה יצאו לאור. ואדם קרוב אצל עצמו. ואדם, ומנדלבליט מאוד נזהר, הוא שומע למה שאומרים לו כנראה, כי הוא מפחד. כל זה לכאורה, אבל... איך אתה מרגיש מזה שאתה רואה פה את האנשים? איך התחושה שלך? שנייה, אבל אם מנדלבליט כל כך נקי חפיים, אביר שלטון החוק, תן לצדק שיצא לאור. מה אתה מסתתר מאחורי חומה של צו איסור? חבר הכנסת קרעי, תודה רבה שדיברת איתנו. תודה. וניצן, בוא, אנחנו בשידור. הוא גם... טוב, שימלא, עד שניצן מגיע. מה אתה אומר? אני אומר שאתה שואל את חבר הכנסת מהליכוד, האם אתם סומכים על בית המשפט, הם נזרים. הם פוחדים, אומרים, יש בעיה, יש עניינים, אבל הם לא באים ואומרים, יש לנו פה בעיה עם בית המשפט שאני לא סומך עליו. הם פוחדים, וכל עוד שהם לא יגידו את הדברים בצורה ברורה, ישימו אותה על השולחן, אנחנו לא נוכל באמת לעשות שינוי. זו בעיה רצינית מאוד. בוא נדבר קצת עם אנשים, ברשותכם. בוא. ש
סליחה שנייה. מה שמך? תודה, מה שמך? ולא כולם ביחד. מאוד השרון, בני. איפה אתה? מאוד השרון. למה באת לפה? באתי בשביל ביבי, לתמוך בביבי. לתמוך בביבי. בסדר, אבל למה חשוב לך לבוא? חשוב לי, חשוב לי. זה ראש הממשלה שלנו. זה ראש הממשלה שלנו, חשוב לי מאוד. לראות. אותך בוחרים למפכ"ל המשטרה עכשיו, בעזרת השם. כמה שאתה מהר. תודה. טוב, חזרה השידור אליכם, בחזרה לאולפן. קחו את השידור. תודה. תודה, חברים. אנחנו עוד נחזור אליכם. בועז, עדכונים קצת שלך, מה שקורה בבית המשפט. כן, מבקשים עוד זמן, עוד זמן ללמוד את העניין. יש 20,000 דפים וחומרים, רק בתיק 4,000, כך אומרים פרקליטי נתניהו. צריך עוד זמן ללמוד את הדברים האלה, אומרים את זה גם עורכי הדין של יתר המואשמים בתיק הזה. כך שבעניין הזה, השורה התחתונה מבקשים עוד זמן. לא מחר בבוקר דיון, תנו לנו עוד זמן ללמוד את כל הנושא הזה. מצטרפים אלינו פרופסור טליה איינהורן, שלום, ועורך דין יורם שפטל. עורך דין שפטל. שלום וברכה. נתחיל איתך, אתה מכיר את חומרי החקירה? מה אתה יכול להגיד לנו על הרגע הזה ולקראת מה אנחנו הולכים? טוב, העובדה שהיום נתניהו התייצב, כמו שהוא גם אמר, בראש מורם וגב זקוף, כראש ממשלת ישראל, שקיבל את אמון הציבור בצורה רחבה יותר מאשר אי פעם, 37% יותר קולות מאשר בפעם האחרונה שהוא רץ כאשר לא הייתה עננה משפטית עליו. כן? 37% יותר. מ-980,000 ל-1,350,000. העובדה שזה קרה היא המפלה הכבדה ביותר שהפרקליטות, מפלגת הפרקליטות ליתר דיוק, או כמו שנשיא המדינה מכנה אותה כנופיית שלטון החוק, נחלה מאז המפלה הנוראה ביותר שהיא נחלה מאז קום המדינה, פסק הדין בפרשת דמיאניוק. כי כתב האישום הזה, שהוא מיזם מושחת של הפרקליטות, של התקשורת הממוסדת והמשטרה, מיזם מושחת. וכשאני אומר מיזם מושחת, אני מדבר בלשון עמתה דעמתה. כי מה שליווה את כל החקירה מהרגע הראשון, היא עבריינות יומיומית של הפרקליטים שפיקחו וניהלו את החקירה, כי הם יום יום עברו על סעיף 117 לחוק העונשין בהדלפות פליליות, עברייניות, ולא אחר מאשר מנדלבליט, כאשר הוא עצמו היה נחקר, והוא עצמו היה חשוד באותן עבירות שנתניהו נחקר, איך הוא הגדיר הדלפות מגמתיות, תפירת תיק. כלומר, מנדלבליט בעצמו מודה שלשיטתו כאן יש תפירת תיק, אבל כל זה לא עזר, כי כתב האישום הזה הוגש כדי שנתניהו היום לא יתייצב כראש ממשלה, אלא כמו שהוא אמר, כפוליטיקאי מובס, כגבייה פוליטית שמפלגת הפרקליטות באמצעות כתב אישום פשקבילי, הצליחה להדיח אותו מהשלטון. אמר את זה אלשך אתמול ברור, לא ציפיתי שראש הממשלה יגיע לבית המשפט באותו מכהן כראש ממשלה, אבל אני רוצה לשאול אותך. כי שמענו את חבר הכנסת שלמה קרעי, שאומר, שלא אומר שהם לא מאמין במערכת המשפט, יושב האזרח בבית. האם הוא צריך להאמין שיעשה צדק במשפט הזה? אני רוצה לשאול שאלה רטורית. את יודעת ששואלים יהודי שאלה, הוא בדרך כלל עונה בשאלה. ואתה יהודי טוב. והשאלה הרטורית היא זו. האם יש אדם שמסוגל להאמין במערכת משפט, כשהיא יושבת כבית משפט פלילי, ומרשיעה ב-997 תיקים מתוך 1,000. ודרך אגב, הסטטיסטיקה המחרידה הזאת, שספק אם קיימת אצל סדאם חוסיין, או סטלין, ספק גדול מאוד, הסטטיסטיקה המחרידה הזאת היא שיפור של 200% במשפר הזיכויים. כי כשאביר זכויות האדם, מייסד הדיקטטורה של בגץ, אהרון ברק פרש מכס השיפוט, אחוז ההרשאות היה 99.9%. מי אומר את זה? לא אני. שלי טימן, שופט מוערך בבית המשפט המחוזי, חודשים ספורים לאחר שהוא דח על ידי הפרקליטות מכס השיפוט, אחרי שניים-שלושה פסקי דין של זיכוי שלא מצאו חן בעיני הפרקליטות ואילצו אותו לפרוש, אמר את זה, שחור גבי לבן. היום במדינת ישראל, מכל 1,000 תיקים שהפרקליטות מגישה והתביעה המשטרתית מגישות לבתי המשפט, 999
מסתיימים בהרשעה. זוהי מערכת המשפט של שמירת זכויות האדם שהותיר לנו הדיקטטור שיסד את הדיקטטורה של בגץ, למען מה הוא יסד אותה לשיטתו? לשמור על זכויות האדם. פרופסור טליה איינהורן, התייחסותך לעניין הזה. קודם כל, לעניות דעתי, מערכת המשפט היא שעומדת למשפט כאן. זאת התובנה העיקרית שלי. מפני שבתיק הזה אנחנו פעם ראשונה, כלומר, לכל עיני הציבור, רואים את מה שבתיקים רבים אחרים לא רואים בכלל. וצריך להגיד, יש לנו סדר דין פלילי שהוא איננו עומד בסטנדרט של שום דמוקרטיה מערבית. ייחודי לישראל לחלוטין. ייחודי לישראל, כלומר, הוא מתאים לפעם, פעם, פעם, שלקחנו אותו מאנגלים, אבל האנגלים כבר מזמן שינו אותו. באנגליה יש לך סדר דין לטרוריסטים, אבל סדר דין לאנשים נורמטיביים. ואצל אנשים נורמטיביים, עורך דין נוכח בזמן החקירה. הוא לא יכול להפריע למהלך החקירה, אבל הוא יראה שדברים שקורים אצלנו לא יקרו. אבל הוא נוכח בזמן החקירה, בין השאר, כדי לומר למרשו, אל תענה על השאלה הזאת. בועז, אל תענה על השאלה הזאת. עכשיו, עורך דין שפטן, סליחה, אני שנייה עוצר אותך, פרופסור איינהורן. בועז, בוא תעדכן אותנו, כי דברים נאמרים בבית המשפט עכשיו. כן, בתור בית המשפט. במיוחד עכשיו, ז'ק חן, מטעמו של אלוביץ', מעלה כל מיני טענות. הוא אומר, אנחנו רוצים להבטיח הליך הוגן, אני מצטט, ביום חמישי התראינו לפחות 3-4 עדי תביעה מרכזיים בתיק בתוכנית טלוויזיה, דבר כזה עוד לא היה. הוא אומר את הדברים האלה, הוא אומר, אני לא מכניס את התקשורת לאולם, אני לא מדבר על הטענות נגד התקשורת, אבל זו תופעה שצריך לטפל בה, צריך להזיר את כל עדי התביעה מניהול מקביל של התיק בתקשורת, כך אומר פרקליטו של אלוביץ'. אומר גם עכשיו ממש בדקות אלה, אנחנו עותרים בפני בית המשפט הזה להבטיח שיתקיים משפט צדק והליך הוגן לנאשמים. אני בטוח שהתביעה שותפה למדתנו שלא טוב שעדים מתראיינים. מקווה שבעניין הזה לא נצטרך להתאמץ עם התביעה. צריך להגיד דברים קשים מאוד לשמוע במשפט. דברים קשים, והתביעה, הפרקליטות והיועץ המשפטי לממשלה היו צריכים ליזום התנגדות לדבר הזה ולצאת נגד הדבר הזה באופן פומבי. זאת אומרת, מיוזמתם. הם לא היו צריכים חכות שג'ק חן יגיד את הדברים האלה. הם לא יכולים לצאת נגד זה כי הם מעורבים בזה. צריך לומר את האמת, הם מעורבים בתיק הזה. הם חלק מזה. ינון מגל עם חבר הכנסת ניצן הורוביץ, בוא נשמע אותו, שלום. מה, הגעת לגובה הראיות? מה קרה? אתה... הגעתי למחות על המופע ההסתה הזה. למחות? מה יש לך למחות? למחות. לא לגיטימי בעיניי. שמפגינים מול בית משפט עם קריאות גנאי לשופטים, שאומרים יועץ משפטי לממשלה עבריין, לא לגיטימי בעיניי. באו לתמוך בראש הממשלה, מה איזה הסתה? איך בכל דבר רואים הסתה? איך זה עכשיו נהיה הסתה? לא זו בלבד שראש הממשלה הזה מבייש את כולנו, בכך שהוא ממשיך לכהן תחת כתבי אישום חמורים, הוא גורר לתוך זה את שרי הממשלה ו... ראש המחנה שלך, וזאת הבושה הכי גדולה. גנץ ואשכנזי. זאת הבושה הכי גדולה. במפלגה שלכם, אמיר פרץ, ואיציק שמולי, ואורלי, ואורלי, כולם הלכו איתו. עכשיו אתה... וזאת הבושה הכי גדולה. כי הם שותקים כמו דגים אילמים, ותמורת השוחד הפוליטי שהם קיבלו, הם נותנים לגיטימציה לראש הממשלה הזה. היום כשראיתי את ישיבת הממשלה, כשהם יושבים ולא אומרים מילה על המשפט שמתחיל היום, אני התביישתי. בתור אזרח ישראלי, אני מתבייש. אתה מצטער שהם לא צמלגן? אני מצטער שהם בגדו בהבטחותיהם לבוחרים. אני לא טעיתי. הם טעו בכך שהם שיקרו, שהם אמרו דבר אחד, ואחרי הבחירות עושים דבר אחר. לוגית, אנחנו מכירים לפעמים, ניצן. אני רוצה שאת שאלה בסיסית. לכאורה, תובעים פה את ראש הממשלה על עניין של אמון הציבור, שהוא הפר את אמון הציבור. וגם שוחד ומרמה. רגע, לגבי אמון הציבור, ראש הממשלה הלך 3 פעמים לבחירות, הוא קיבל אמון ציבורי יפה מאוד. מה אתה אומר? אפשר להגיד לשופטים לפחות את זה, להוריד את סעיף האישום הזה? זה לא קשור לנושא של משפט פלילי. למה? משפט פלילי זה לא בכיכר הרחוב. גם אתה כשאתה תעמוד למשפט, ואני מאחל לך שלא תגיע בעולם למשפט, לא היית רוצה שאנשים פה יצעקו ויגזרו וינהלו את המשפט שלך בצורה כזאת. זה צריך להתנהל בבית המשפט, זה מה שמתחיל היום. אתה נגד הדיון? בוודאי שאני בעד. אתה בעד לפתוח? בוודאי, חד משמעי. אני בעד שקיפות,
פומביות, הכל. אבל אני נגד, שיאיימו על מערכת המשפט. כי השופטים, כולם פה, תשמע את הסיסמאות, אני שומע מה קורה פה, אני שומע מה אומרים. מה הבעיה? יש אנשים ש... זו הדמוקרטיה, לא? אתם חינכתם אותנו על הדמוקרטיה. עד איומים. איומים זה לא דמוקרטיה, איומים זה הסתה. אמרת את זה לחבר פתח תקווה? סליחה? אמרתם את זה לחבר פתח תקווה? אני גם הייתי בפתח תקווה. אבל אני רציתי שלא תהיה סחבת בהליכים המשפטיים של ראש הממשלה. אתם צריכים כאן להודות למנדלבליט שסחב את התיק כל כך הרבה. זה לא דמוקרטיה בעיניך? שום. זה לא דמוקרטיה? יש גבול. הדמוקרטיה נעצרת איפה שמאיימים. אז איומים... מי איים? מי איים? שמעתי כשאומרים על מנדלבליט עבריין. דודי, מה שדודי הוא אמר לכאורה. אבל על נתניהו גם אומרים עבריין והוא עדיין זכאי. נתניהו יש לו שלושה כתבי אישום. אבל הוא זכאי, אבל הוא לא עבריין. אתם אומרים כל הזמן עבריין. הוא מושחת. אני אומר שהוא מושחת. אז על בסיס מה אתה אומר שהוא מושחת? רגע, רגע, לא, מושחת מותר להגיד, תן לינון. מושחת הדמוקרטי. שאלה אחרונה, הבנתי. נקלטת למצוקה, בסדר. לא נראה לי שתשכנעו אותי ולא נראה לי שאני לא. כי לא מותר. זה לא אותו דבר. למה אתה פה לא יוצא ממשלת השמאל? תודה, ניצן. תודה. חזרה אליכם. מותר להגיד מושחת, אסור להגיד עבריין, להיות בהפגנה ליד ביתו של מנדלבליט, פעם אחת זה בסדר, פעם אחת זה לא בסדר, תלוי מי הצד שמסתכל. בועז, עדכון שלך, גנץ אומר... כן, גנץ מתייחס לנושא, אחרי שבשבעת הבוקר בממשלה לא דיברו בנושא הזה בכלל. ראש הממשלה, כך הם מוצאים את ההודעה, אני אקרא את ההודעה של כחול לבן, ראש הממשלה החליפי ושר הביטחון, תמיד מדגיש את ראש הממשלה החליפי, אומר כך, כמו לכל אזרח, גם לראש הממשלה שמורה חזקת החפות, אני בטוח שמערכת המשפט תקיים עם משפט צדק, אני שב ומדגיש שיש לחבריי ולי אמון מלא במערכת המשפט ואכיפת החוק, בעת הזאת, אולי יותר מתמיד, עלינו לפעול כמדינה או כחברה למען אחדות ופיוס, עבור מדינת ישראל וכלל אזרחי. צריך להגיד, אבי ניסנקורן, שר המשפטים, כתב, לראש הממשלה עומדת חזקת החפות, ואני מאחל לו שיוכיח אותה בבית המשפט. הוא לא צריך להוכיח... בית המשפט צריך להוכיח את האשמה. פרקליטות צריכה להוכיח את האשמה. אני הייתי מצפה משר המשפטים חדש. שר המשפטים שלנו הוא בור ועם הארץ ביסוד היסודות של המשפט הפלילי. בור ועם הארץ. אז זה הדברים שהוא כותב. ראש הממשלה לא צריך להוכיח כלום. התביעה צריכה להוכיח הכל. תליה, כן, אנחנו חוזרים אליי. מה שעמדתי להגיד הלאה לגבי העניין, כיכר העיר, נתחיל משם. הבוקר הזהיר אותנו גיא פלג, את הצד הימני של המפה הפוליטית, לא לנהל את המשפט בכיכר העיר. הלו, רדיו, הם מנהלים את המשפט הפומבי בכיכר העיר כבר מספר שנים. כל ערוץ תקשורת שאתה פותח, כמובן, מזמין אנשים כמונו ושואל אותם, וכל מי שתומך בדברים שעושה שר, ראש הממשלה נתניהו, מזמינים אותנו כדי להסביר ולמחוא לו כפיים כשמגיע לו. כמובן שלא מראים שום דבר, כלומר לא את כל ההדלפות האלה, וזאת אחת הבעיות, כי הרי היועץ המשפטי עצמו, מה זו הייתה הפגישה הזאת עם דנה וייס, באמצע הרחוב, כאילו עם כל במקרה. במקרה, מאופרת, מוכנה. ורוני אלשך, המפכ"ל, שהלך שנה שלמה עם אילנה דיין מעובדה, מה זה אמור להיות? ומדליף לה מתיק החקירה. בדיוק. ולא סתם, אלא גם דברים שהוא אמר, ומיד אחרי זה קרו. עכשיו, אתה שואל את עצמך, הרי זה מנוגד לחוק. כלומר, האנשים האלה מעולם לא נתנו את הדין על כל העבירות האלה. ואף אחד לא מסתכל. עכשיו נגיע גם לבית המשפט. אני מסתכלת במה שאומרים, צריך לשמור על המערכת וכן הלאה. כמו שאמר מישהו בימים האחרונים, זה לא קוויפ שלי, שהגענו לשלב שאפשר לבקר את סבא וסבתא, אבל את בית המשפט בארץ אי אפשר לבקר. עורכי דין לא מעיזים לבקר. אני מעיז. משפטנים לא, כן, אבל... הכל נתפס כעסתה. גם אני. אבל כמה יהיה, גם שמחה רוטמן... גם באולם. גם שמחה, זה בסדר. כן, גם... אבל אני מוכרחה להגיד שיש מתי מעט, אתה יכול לספור אותם, אוקיי, עורך דין שפטל כבר אמרנו, עורך דין שמחה רוטמן כבר אמרנו. עורך דין חיים משגב. חיים משגב, נכון. וחברים, תמיד, תמיד זה יתפס כהסתה. ויותר משפט, זה... כן, משפט אחרון. כן, משפט אחרון. אז יש בעיה חמורה של הפללת הפוליטיקה אצלנו, כלומר, כל העניין של סיקור אוהד, זה באמת... תקדימי בעולם.
כלומר, אמר את זה גם יפה מאוד אלן דרשוויץ, אבל זה גם לא קיים באירופה הקונטיננטלית, זה לא קיים באנגליה, לא קיים באמריקה. אין דברים כאלה, כי זאת הפוליטיקה. בית המשפט, גם העליון אצלנו, נכנס בכל הכוח לתוך השדה הפוליטי. לא לחינם יש הספר הנפלא של עורך דין רוטמן, מפלגת בגץ. עכשיו, כשבית המשפט נמצא בתוך המערכת הפוליטית, כשיש סימון של מטרות, כשכתבי משפט, אגב, זה אחת הדברים שמדהימים אותי, ללא הבנה משפטית בכלל. כתבלבי חצר, צריך לומר, לא כתבי משפט, כתבלבי חצר. עכשיו, אלשיך, עוד דבר אחד אני אומר, הוא אמר שבשעתו שאמינות המשטרה תלויה בהרשעת נתניהו. מה זה אמור להיות? זה התפקיד של המשטרה. הם בורים, הם בורים, האנשים האלה הם בורים. כל החיבור של הדבר הזה, והציבור רואה, ועדיין מערכת אכיפת החוק בשלה. אנחנו חוזרים לינון מגל ושמעון ריקלין, אנחנו איתכם. אהלן, אהלן חברים, אנחנו עכשיו עם סוזן מדר מיבנה, אהלן, מה שלומך? לא טוב היום. למה לא? היום יום קשה מאוד. זה יום עצוב למדינה שלנו. מה קשה? תסבירי לי. להושיב ראש ממשלת ישראל, שעשה הכל למען המדינה, יכל לעשות לעצמו, לכספו, לביתו, ובכל זאת הוא העדיף לעשות למדינה הזאת, והם בצורה מבזה ביותר. רק מחפשים אותו. למה את בוכה? את בוכה? אני בוכה, זה יום מאוד קשה לי. זה יום קשה, לא ייתכן. שהיום הפתגם הזה של מה שמותר לרב אסור לחכמים. איתן קבל עשה את זה לפני כן, ציפי ליבני עשתה את זה לפני כן, ובכל זאת תפסו את ראש הממשלה שלנו, שהם לא היו מסוגלים להוריד אותו בקלפי, ובכל זאת חיפשו וחיפשו וחיפשו. למה? ונברו. למה הם מחפשים אותו? זה האגו שלהם, הוא עולה עליהם בהכל. האגו, החונטה השמאלנית. לא, כי הוא אמר שזה סיבה אחרת. הוא אמר שהוא הנציג של הימין, שהוא לא מוותר על ארץ ישראל, ובגלל זה מחפשים אותו. זה גם בין היתר, והוא האגו שלהם. הם הרי יודעים, הם יודעים שהוא אינטליגנט ואינטלקטואל, ועושה למען המדינה. והביא את המדינה, העשור הכי יפה במדינה, ונלחם בקורונה כמו שאף אחד לא היה נלחם. הם יודעים את זה, האגו שלהם, החונטה השמאלנית, לא תקבל, הם חושבים שאנחנו תקועים עוד בתקופת סלח. זה נגמר, זה טעימה. את חושבת שהם עד עכשיו, עד היום מתייחסים לחלק מהאנשים, הם כמו סלח וזוכים סוגר? כן. ואכן, אני מאוד מחזקת... מחזקת, כן, את מי? את העיתונאי שאומר... אבישי בן חיים. אבישי חיים, שאומר ישראל א' וישראל ב'. איזה ישראל את? אני ברור ב', אם אני ביבי, אני ב'. איזה ישראל נתניהו? ב', אם הוא איתנו, אז הוא ב'. ותאמין לי, אם הוא היה אומר להם, אני מיישר איתכם קו, היו מכניסים לו חזיר לבית מקדש ונותנים לו הכשר, כמו שעשו עם שרון. פשוט, וזה לא ייתכן. איפה התנועה לאיכות השלטון? איפה היא? איפה העיתונאים? למעט איילה חסון, שהיה לה אומץ לפתוח את הפה. אתם חושבים שאנחנו... אין לנו מוח, אין לנו חשיבה. האמת שכן, זה מה שהם רוצים. אין לנו ראש. אבל את רואה, הם עושים מה שהם רוצים. אין לי מושג במשפטים, וגם עוד שתי גלגולים לא יהיה לי מושג. אבל זה כזה שקוף, זה כזה ברור, זה ממש רק, לא יודעת, רק... איך זה ייגמר לדעתך? זה חייב להיגמר בזה שהוא יצא זכאי, אבל הם לא יזכו אותו. הוא ייכנס לכלא? לא, לכלא לא. מה יקרה? הם ייתנו לו איזשהו סעיף שהוא לא יוכל להתמודד. תגידי, את רוצה לברך אותו במשהו? קודם כל, בבריאות ואריכות ימים, ושימשיך להיות חזק, ושאלוהים ייתן את דברו איתו. את ממש אוהבת אותו. אני אוהבת את האיש, אני מלווה אותו 40 שנה. אני יודעת, אני הייתי במיאמי בפעם האחרונה,
הייתי באוטו שהיה התמונה שלו, של ג'וז בולוני, ואנשים עצרו ונשקו את האוטו, ואתה פשוט לא מבין איזה אהבה יש לו בעולם. סוזן מדר, תודה שדיברתי איתנו. תודה. תודה רבה, ותהיי בריאה. רק בריאות. אליכם. השם ישמור עלייך. תודה, חברים. בועז, תשמע, האישה הגברת הנכבדה הזאת מבטאת תחושות של כל כך הרבה אנשים בציבור, וצריך להגיד, אין מה לעשות, אני קושרת הכל ביחד, אפשר להגיד המזרחים שבאו גם מהמעברות, גם ממדינות ערב הגיעו למעברות, עבדו כאן בקושי רב, ואז מהפך 77 ומה שהביא בגין ונתניהו, שעושה את הכבוד הכל כך גדול הזה לציבור הזה. עכשיו אני מדברת על המזרחים, אבל זה לא רק. זה, יש ציבור נוסף שמרגיש את ה, מרגיש שפשוט הפתקים שהוא שם בקלפי נגרסים על ידי, בשיניה של, של האליטה המשפטית הזו, ההגמוניה הזו שמחליטה, אנחנו לא ניתן לכם לשלוט, אנחנו לא ניתן, נתניהו סמל, אנחנו לא ניתן לסמל הזה להוביל אתכם, אנחנו נקבע. וזו התחושה, להערכתי, כן. שמבטאת סוזן מדד. אני חושב שצריך מדד. להסתכל על הנקודה המעיינת הזאת. אני לא מכיר עוד פוליטיקאי בישראל, אני לא מכיר בעולם, אבל בטח בישראל, שבאים אליו בגיל כזה, מכל קצוות הארץ, באים לחזק אותו. עוזבים את הכל, באים מדימונה ומבאר שבע, מבית שען. אנחנו רואים אותם גם בהפגנות. ההפגנות נכון, האלה, נכון. הם מגיעים מכל הארץ על כיסאות גלגלים. אנשים שבקושי זזים ומבוגרים, שנמצאים בסיכון עם המסכות, מגיעים ובאים לחזק את ראש הממשלה. זה בדיוק מהטעם הזה שדיברת עליו. היחס הזה אליהם, גם יחס אישי. מי שמכיר ומי שמסתובב רואה לפעמים שמגיעים לסביבת בלפור ולפגישות עם ראש הממשלה, אנשים מאוד מאוד מבוגרים, שאחד במעמדו יכל לנפנף ולהגיד, אתם לא מעניינים אותי, אבל זה לא שם. האיש באמת מתייחס אליהם. הם מחזירים לו יום אהבה, ואני חושב שהיא דיברה כל כך כל כך לעניין, כל כך עממי, כל כך מפשטות העם מהרחוב. אנחנו יושבים ברחוב ואנחנו שומעים את הדברים, אנחנו צריכים להבין ממשפטים כדי להבין שתופרים אותנו. אתה יודע כמה אנשים אמרו לי בסוף שבוע, אנחנו מדליקים נר לראש הממשלה שיצליח? מדליקים נר. הפעולה הפשוטה הזאת, אנחנו מתפללים שיצליח, שיעבור את הדבר הזה. וכל כך הרבה אנשים אמרו לי, גם במהלך סוף שבוע, אני לא יוכל להתמודד עם ראש הממשלה שעומד בבית המשפט ומנסים להרשיע אותו בכאלה עבירות. ובאמת הציבור אומר, מישהו פה השתגע. מישהו פה השתגע לגמרי. אני רוצה אלי. ללכת הלאה. כן. יש שתפרו תיקים, זה ברור, חיפה בררנית, פיכה שלטונית, הכל ברור לנו. מה שנתניהו עשה היום, זה הכניס למגננה את היועץ, עוד יותר, את היועץ המשפטי לממשלה, אביחי מנדלבליט, בשלושה היבטים. האחד, קלטות, מנדלבליט אשכנזי, נכנסים לתוך המשפט של נתניהו. הוא דורש לחשוף אותם, והוא ידרוש, ימשיך לדרוש לחשוף אותם, הוא מחבר את הקלטות האלה להשפעה כלשהי על תפירת התיק בצורה די מפורשת. הדבר השני זה העלמת המסמכים, הוא דורש אותם, ואני רוצה, כמו שבועז אמר, העלמת המסמכים המזקים. המזקים, לא, אין, זה לא רק מסמך אחד או שניים, זה כמה מסמכים, וזה לא רק מסמכים, זה גם עדים. ועדויות שעולמו על ידי הפרקליטות בכוונת זדון, כל עדים וכל עדות שהייתה מסייעת לנתניהו בזיכויו, פשוט נעלמו מחומרי החקירה. אז אומרת מיכל עוזר, עורכת הדין של איריס אלוביץ', שאומרת בבית המשפט, יש לנו מחלוקות אמיתיות עם התביעה לגבי חומרי חקירה שסופגו כפנימיים או לא רלוונטיים. ביקשנו מהתביעה שיסבירו לנו אם יש מסמכים מסוימים שזכו לסיווג כזה. יש 174 מסמכים שסופגו כפנימיים ועוד נוספים שסופגו כלא רלוונטיים. התביעה ענתה לנו על זה, תגידו מה מהם אתם רוצים. הם אומרים להם, תגידו מה אתם רוצים, זה יכול ליצור מחלוקת אמיתית, כן, אומרת עורך הדין של איריס אלוביץ'. כל העניין זה שהם מסווגים מסמכים כפנימיים כדי לא לתת אותם. תנו את הכל, מה הבעיה? קודם כל אני, קודם, אני רק רוצה להגיד דבר שלישי לגבי התלונה, זה חשוב מאוד, התלונה נגד דרוקר. ברגע שיש פה דילמה מאוד קשה למנדלבליט, ברגע שהוא ירצה הרי למסמס את החקירה המתבקשת נגד דרוקר וכל צוות המקור, חקירה בהזערה שצריכה להיות. והעמדה לדין. והעמדה לדין. כי אם הוא ימסמס את זה, ישאלו אותו, למה יועצי משפטה, יועצי נתניהו נחקרו על השטות הזאת של הטרדת שלמה פילבר, והם לא. הוא נכניס אותו לדילמה מאוד קשה.
עניין מגר, אנחנו חוזרים אליך. מסתכלת עליי. הלאה, תראו מי נמצא איתנו, איך קוראים לך? קוראים לי שובל פורט, אני מהר אדר, ואני בכתב אב 2. תגידי, למה באת לפה? קודם כל, היום יש לי בת מצווה, ובדרך כלל בנות בגילי מבקשות כסף או מתנות. הדבר היחיד שאני ביקשתי זה ללכת להפגנה של ביבי. אני יש לי בן אדם, אני עם עקרונות. אני רוצה להאמין, ואני מאמינה שביבי הוא חף מפשע. עושים לו עוול כבד, כבד מאוד, זה גועל נפש. אנחנו בן אדם, אנחנו עם ישראל, אנחנו עם אחד. ככה אנחנו מפלגים את עצמנו, אנחנו ביחד. ביבי, מי אתם חושבים? אתה עובד כסף, הוא מממן. הוא עושה, הוא הקים את הממשלה. אם הוא לא היה פה, אני לא יודעת מה היה פה. אני לא יודעת מה היה למה פה. למה בכית מקודם? אני בכיתי מהתרגשות וגם מעוול על מה שעושים לו. בן אדם לא אמור להיות, לחיות ככה יום-יום. אני בטוחה מקבל איומים או טוקבקים דוחים. מה זה הדבר הזה? יש עוד חברים שלך שחושבים ככה או שאת היחידה בכיתה? יש לי כמה חברים. יש גם אחד מהם שזה רן טוטיאן ועדי אהרון. ואנחנו גרים מהם ביישוב שהוא גם טיפה של שמאלנים. ואנחנו, אותנו לא ישתיקו. אנחנו, יש לנו דעה, ואנחנו נגיד אותה לא משנה מה. אותנו לא ישתיקו. כל הכבוד, תודה שבאת. תודה. כן, סיכום שלך, שמעון ריקלין. סיכום שלי, מרגש לראות ילדה שזה מה שהיא מבקשת בבת מצווה שלה. אנחנו רואים פה אנשים מכל הארץ, אנחנו רואים איך אנשים לוקחים את הסיפור הזה ללב ממש קשה. ויש תחושה שלמעלה אף אחד לא מגלה אחריות. מי שרוצה לחסל את נתניהו ימשיך קדימה לחסל אותו, לא משנה מה, לא משנה מי, לא משנה משפט או חוק או צדק. והכי גרוע, אפילו ניצן הורוביץ אומר לנו, ינון, בואו נפתח את הדיון, בואו נראה, בוא, יש לכם ראיות, ראש הממשלה עשה כאלה עוולות, בואו נפתח את הדיון. יפה, אהבתי אצל ניצן הורוביץ, אני קורא לו מושחת לראש הממשלה, אבל אסור לקרוא למנדלבליט עבריין, כי זה לא אותו דבר. אף פעם לא אותו הדבר. אליכם, חברים. תודה, חברים. בועז גולן, עדכונים שלך. כן, עורך דין עמית חדד עכשיו מדבר בדיון. הוא אומר, שמעתי שמדברים על הפרשות כאילו עם חלקים נפרדים, אבל בסוף בפרשות האלה יש רצף מסוים, רוצים לחשוב, מדברים על 1,000, אז אפשר לדחות עד 4,000, אבל זה לא נכון, אנחנו צריכים זמן לדעת הכל ולהתכונן. בזה אחר זה, עורך דין שפטל עולים, נציגי הנאשמים, כולם רוצים זמן ומדברים על חומרים שחסרים וטרם קיבלו. תראה, קודם כל אני רוצה לומר שמתברר שהשימוע היה פיקציה, היה מרמה, הליך של מרמה של הפרקליטות, ובמה דברים אמורים. זה נכון, על פי הפסיקה, לא חייבים למסור לסנגורים את כל חומר הראיות לקראת השימוע, אבל את ליבת חומר הראיות חייבים למסור. ליבת חומר הראיות איננה כוללת רק את מה שנראה לכאורה כראיות מפלילות, היא כוללת גם את הראיות המזכות, כי השימוע צריך להיות כזה שלסנגור יש תמונה מלאה של התיק, גם אם אין לו כל ראיה וראיה, אבל יש לו את התמונה המלאה. ברגע שאתה מונע בכוונת מכוון זדונית מהסנגורים שטוענים את השימוע, לקבל את חומרי הראיות שמפריחים לחלוטין. לדוגמה, המסמך שנתניהו דיבר עליו, מכתב ברור, חד משמעי, של משרד המשפטים, של מנדלבליט עצמו, שאומר שבכל ההליכים שקשורים לבזק, הליכי ההסדרה של האיחוד ושל יד שתיים ושל כל מה שקשור שהתרחש, שזה נושא כתב האישום נגדו, כן? הכל צח, נקי, ללא פגם, ללא רבב, מושלם. אותו יועץ משפטי שחותם על מסמך כזה, לא נותן אותו לפרקליטים של נתניהו לשימוע? איזה מין שימוע זה? ואני אמרתי, שוב, אני מכיר את הנפשות הפועלות כמעט 45 שנה. במשך 45 שנה, אני לא זוכר תיק אחד שהם לא ניסו להעלים ראיות מכריעות לסנגוריה, שלא אחת בסופו של יום התברר שהם הראיות שהובילו לזיכוי. בטענות סרק,
עכשיו, עושים את זה בגלוי לאור היום לראש ממשלה. ולכן, לא בכתב אישום עסקינן, עסקינן בפוטש פוליטי, במסווה משפטי שקרי. עורך דין. נקודה. עורך דין אילן ציון מצטרף אלינו. מה, מגדל קלפים שעומד לקרוס, פוטש פוליטי, כמו שאומר שפטל? חד וחלק, לדעתי זה ברור לחלוטין, מדובר פה במשפט תפור, זה עוד מילה עדינה לדבר הזה. זה פשוט כתב אישום עזוי, מופרך לחלוטין, מזעזע בכלל שמוגש כנגד ראש ממשלה, וצריך אגב לראות את התמונה הספציפית פה. זאת אומרת, אנחנו כל הזמן הכללית, אנחנו מסתכלים כל הזמן על הפרטים של התיק. צריך לראות את התמונה הכללית. מי עומד בעצם אחרי הדבר הזה? צריך להבין שבעצם מי שעומד מאחרי הדבר הזה, זה בכלל לא בית המשפט המחוזי. בית המשפט המחוזי, התיק הזה יתגלגל אליו. מי שמכוון את כל מה שאנחנו רואים כאן, זה אדם מאוד מסוים, עם חבורה של מעריצים, קוראים לו אהרון ברק. הוא האדם שבוחר את היועץ המשפטי לממשלה. הוא הבן אדם שמכתיב ליועץ המשפטי לממשלה להגיש את כתב האישום. הוא הבן אדם שאחר כך מאפשר למנות את השופטים הספציפיים האלה בתיק. והוא אחר כך יישב בתוך התיק על הערעור הזה, אנשים שלו יישבו על הערעור בתיק הזה. כל מה שקרה, קורה ויקרה לנתניהו, זה הכל בידיו של אהרון ברק, צריך להבין את ההקשר הזה. ולכן, ההסתכלות הספציפית בתוך התיק הזה, לגבי כל פרט ופרט, לדעתי מפוספס את הנקודה. לדעתי, נתניהו כמובן, אני לא רואה משפט צדק, אין שום סיכוי שזה יקרה בסיטואציה הזו. עם זאת, אני סבור שזה יום הכיפורים של מערכת המשפט העתיק הזה, ומסיבה נורא פשוטה, הם הולכים לבכות על כל רגע שהם נעלים את המשפט הזה כדי נתניהו, ואני אסביר גם למה. נתניהו צריך להבין, בסיטואציה הזו, אני ראיתי את הנאום שלו עכשיו, לדעתי הולך לנהל את התיק הזה, התיק הזה יתברר כמה שהוא מופרך. צריך להבין, כל יום, כל עד, כל כתבה, כל דבר, רק תגביר את הזעם של הציבורי כלפיהם. לדעתי, מערכת המשפט פשוט בסכנת קריסה כתוצאה מהמשפט הזה, והם מבינים את זה. וכתוצאה מזה, הם מנסו לצאת מהתיק הזה כמה שיותר מהר. הם מנסו לסגור אותו עסקת טיעון, אבל לדעתי נתניהו אסור שיסגור שום עסקת טיעון. פה להפך. לא חולם לסגור שום עסקת טיעון. כן, שפטל? אתה אומר את זה חד משמעית. נתניהו לא יעשה שום עסקת טיעון למעט אחת. שהתביעה תחזור בה מכל האישומים ותבקש סליחה. זאת העסקה היחידה שהוא מוכן לה. אתה מוקלט. כן, שהתביעה תחזור בה מכל האישומים. אני לא אתפלא אם זה יקרה. תבקש סליחה, לא מספיק שהיא תחזור מכל האישומים. חייבת לבקש סליחה ומחילה, ובכך לסיים את הפרשה. ינון מגל ושמעון ריקלין, אנחנו חוזרים אליכם. כן, אנחנו כאן עם האנשים שכבר התחילו להתפזר, אבל אולי את אליאור יכול להראות לכם את העומק של ההפגנה הזאת, שהולכת עוד הרבה, עכשיו אנשים כבר הולכים הביתה, אבל בכל זאת הגיעו פה... לירן, מה המצב? למה אתה פה עכשיו? אני איפה שביבי נמצא, אני אחריו. למה? למה אתה כל כך עוקף אחריו? אני בכל מקום, עם ביבי. אני כל החיים בליכוד, אחי. אה, כן? אוקיי, ומה התחושה שלך היום? יוצא זכאי, בעזרת השם, רק זכאי. בעזרת השם. בעזרת השם. אדוני. ביבי זכאי! לא, לא תמונה עכשיו, עכשיו רעיון. מה שמך? נריה. מה? נריה. נריה, מאיפה אתה? אני פה מפסגת זאב. למה באת לפה? באתי לתמוך בראש הממשלה. למה? למה אתה תומך בו? אני חושב שכל הדבר הזה, כל הסיפור הזה, זה הכל פוליטי. אחד השמיים. הוא זכאי? נתניהו זכאי? דעתי כן. אתם סומכים על בית המשפט שיפסוק פסק דין נט? לא. לא. אין משפט צדק. אין משפט צדק? לא. עשו לו משפט תקשורת. שמפניות וסיגרים היו? לדעתי זה דבר טבעי. טבעי ביותר. זה לא עבירה. כלומר, זה לא פלילי, אתה אומר. לדעתי לא. והסיקור חיובי? זה צחוק מעבודה, צחוק מעבודה. למה? מאיפה אתה? מה שמך, אדוני? אבדר. איפה הגעת? כפר יונה. מכפר יונה הגעת לפה היום? הלו. באוטו הפרטי או בתחבורה ציבורית? ציבורית. באת בתחבורה ציבורית מכפר יונה לפה? ביבי, זה ראש ממשלה לעוד 20 שנה, אילון. שנייה, נשמה. אתה בכל שידור, תן לאנשים גם. אוהבים אותך, אילון. אני תומך בביבי, אני חושב כל מה שנעשה לו זה עוול. איזה תפירת תיקים. ביבי, מלך ישראל, ביבי. עזוי, בכל שני מידה. אתה יודע מה, אני באלף. למה הם עושים לו את זה? תשמע, איך אמרו כולם, אי אפשר להפיל אותו בקלפי. זה היה נפות המשפט. כי ביבי... אתה מה? ביבי שפטו אותו בתקשורת. אם לא היו נתניהו, היו עושים לביבי משפט הוגן פר.
לא בתקשורת, יום-יום שופטים אותו כבר 10 שנים בתקשורת. יום-יום אתה שומע... למה עושים לו את זה? למה עושים לו? כי לא רוצים שביבי יהיה בשלטון, רוצים שהשמאל ישלוט. מי אמר לך לבוא לכאן היום? מי אמר לי? כן. אני באתי, כי אני... אתה מהלב שלך? מהלב שלי. אתה לא קיבלת דף מסרים מבלפור? אני מקבל דף מסרים מבלפור. תגיד, זה נכון שבראש השנה... זה נכון שבראש השנה... אני בא בעצמי עם... זה נכון שבראש השנה... זה נכון שבראש השנה אתה תוקעים בך בשופר, אתה השופר של ביבי? לא. אתה לא שופר. אני באתי עם האוטו שלי. מה שמך אדוני? יגאל חגי. מאיפה? מנתניה. ואיך הגעת לפה? באוטו שלי. כל הכבוד, יש הכוח. חזרה אליכם לאולפן. כן, בואו נשמע אותך. תודה, תודה חברים. בוא, אז אנחנו רוצים עדכון מבית המשפט? כן, ליאת בן ארי מדברת על עדי התביעה, אומרת לגבי עדי התביעה כבר לפני בקשת... פרקליטת נישואים וכלכלה, צריך להגיד ליאת בן ארי. כן, כבר לפני בקשת עורך הדין ז'ק חן, ביקשנו להזכיר לעדי התביעה שאסור להם להתראיין ולדבר על החקירות, ואני מאוד מקווה שזה יחדד להם את הדברים ושהם לא יחזרו. הדברים האלה שהיא אומרת, אלה מאשימים את ראש הממשלה, ועולה כאן השאלה מאוד פשוטה, איך עד עכשיו לא נעצר אף אחד, ואיך לא נפתחה חקירה? היא אומרת את זה. היא אומרת את זה, לא הימין, לא נתניהו, לא, היא אומרת בדבריה, אסור להם להתראיין, מאשרים את הדברים האלה באולם בית המשפט. כן, אבל סימן. מעצרים, היו צריכים להתבצע. הם צריכים ביום חמישי לצאת ביוזמתם. בלי קשר לתלונה. גם היועץ המשפטי, גם הפרקליטות, לא צריך לחכות לג'ק חן. לא, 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 תשים לב מה היא לא אמרה. היא לא אמרה שעולה בדעתה בכלל ליזום חקירה פלילית, נגד מעליל עלילות אדם הסדרתי, אדון דרוקר, שנגד נתניהו כבר העליל שתי עלילות באופן רשמי. אחד, ביבי טורס, והשני, תיק 3,000, הצוללות. אתה יודע מה אמר החוצפן הרמאי הזה בשידור חי בטלוויזיה? שהזמינו את הצוללות בשביל שהבן דוד של נתניהו, שהוא עורך דין, יקבל הון כסף בתור שכר טרחה, ואת השכר טרחה הזה הוא יחלק יחד עם נתניהו. לכן נתניהו הזמין את הצוללות בגרמניה. כך אומר הנבל הזה. ביטחון המדינה. כזאת עלילת דם. והוא עושה את משפט השדה הטלוויזיוני הזה, והגברת בן ארי, שנהנית מהמשפט הזה, שהוא משרת את התיק שלה, היא לא מעיזה לומר שהיא תורה לנקוט צעד כלשהו נגד העבריין לכאורה הזה בסדרה של עבירות, שיבוש הליכי משפט, סוביודיצה, הדחת עדים, מה שאתה רוצה, לכאורה, עוד לא הרשעתי אותו, כן? אבל שים לב, חשוב פי מאה מה היא לא אמרה, והיא לא אמרה שהיא נקטו צעדים משפטיים, על המעשים הפליליים החמורים לכאורה, שנועדו להשפיע על השופטים. לחלוטין. נועדו להשפיע על השופטים, למנוע מנתניהו משפט הוגן. נכון. פרופסור איינורן. א', אני רוצה להתחבר למה שאת אמרת קודם לגבי ישראל השנייה. ובכל זאת, כשאת מסתכלת בקהל, וגם כשאת מסתכלת אפילו בשולחן הזה, אני חושבת שמה שמאחד את האנשים ש... תומכים בראש הממשלה הוא התחושה שנעשה לו עוול נורא. וכל מי ששוחר צדק מרגיש את זה בליבו. שמשהו כאן לא, הוא גם רואה את זה. איך אמרה האישה שהתראינה כאן? היא אמרה, סוזן. יש לנו מוח, מה? סוזן מדד, כן. סוזן מדד. היא אמרה נהדר, היא אמרה, מה, אין לנו מוח, אנחנו לא מבינים מה קורה, זה דבר אחד. דבר שני, אני רוצה לומר, אחת הבעיות בשיטת, ועוד דבר על האזרחים לפני זה, שכל כך הרבה אנשים כיום נתחנים בתוך מערכת המשפט, בין בתיקים אזרחיים ובין בתיקים פליליים, רואים שהתיקים נמשכים, מתמשכים לאין קץ, ורק התיקים של ראש הממשלה טסים באיזו מהירות נכון, מטורפת. נכון. עכשיו, איך זה יכול להיות? איך יכול להיות שהתיק הכי פשוט לא יוצא מבית משפט, שיש בו דיון, לא אחד כזה שהתעופף מהמערכת, נמשך 4 שנים, וכל תיק וכל שימוע וכל דבר וכל הליך, הכל הולך לאט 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 לאט, ופתאום פה בום כזה. החקירה נגד דרי התחילה עוד לפני החקירה נגד נתניהו. כן. ואין שם כלום. אין שם כלום. ועוד דבר אחד אני אומר, זה שבישראל...
יש דרך, כלומר, מישהו ממנה את השופטים של ההרכב, ועל זה עמדו שם בתוכנית הזאת של המקור, או אמרו, או שזה היה בערוץ, כן, אני חושב, זה היה אמנון אברמוביץ' אומר בתקשורת שלפי ההרכב, המרכב לא מבשר טובות, והוא מסביר בדיוק למה, וערוצי התקשורת מסבירים ממש מאיימים על ראש הממשלה בהרכב. עכשיו, במדינות אחרות, הרכב שלא נקבע בצורה אקראית, נחשב כמצב שבו נשללות הזכויות של המדיין, של הנאשם. כי יש לו זכות להליך הוגן על ידי מה שקוראים, נגיד בגרמנית, גזצלישר רישטר. כלומר, שופט שנתמנה על פי דין, לא שופט שמישהו מינה את שלו, בדיוק את ההרכב הזה, בדיוק ההרכב הזה. תוך אגב, הדחת נשיא בית המשפט המחוזי בירושלים מלעמוד בראשות ההרכב. זה מדהים. כן, כן. ועכשיו זה לא... ואת יודעת למה? כי הוא חובש כיפה. אהה. עכשיו, הדברים האלה אינם מתקבלים על הדעת בשום דמוקרטיה. כן, הדיון הסתיים. הדיון הסתיים. הדיון הקראה, זה נקרא לו כך, הסתיים, השופטים יוצאים כעת מבית המשפט. מה זה אומר, יורה, מבחינה הזאת של הדיון הזה היה ארוך מדי, קצר מדי, בואו ניקח אותו לזמנים. ומה השלב הבא? תראה, הדיון הזה היה בדיוק כמו שהיה צפוי להיות. כלומר, מבלי להיכנס לפרטים על ידי כל אחד מהסנגורים, נתנו איזשהו ציור כללי, סקיצה כללית של מה הולך לקרות מבחינת לוח זמנים וההליכים. אני לא יודע אם הדיון יסתיים באיזושהי החלטה של בית המשפט. זה לא ברור לי. אולי השופטים יצאו על מנת לתת החלטה. אני לא יודע. בדרך כלל דיון כזה מסתיים באיזושהי החלטה לגבי מה השלב הבא ומתי הוא יהיה. בדרך כלל. אני לא יודע בדיוק מה קרה בעניין הזה לאור הדיווחים. עלה גם הנושא של אם הם שמים צריכים להיות בדיונים הבאים. מה שאני יכול לומר, שאני עשרות פעמים בתיקים לישיבה הראשונה הופעתי בלי הנאשם, בהסכמה כמובן, ברשות של בית המשפט, לא על דעת עצמי. ואני אמרתי לבית המשפט במקומו, שאני הקראתי לנאשם את כתב האישום, והוא מבין אותו מצוין, ואני משיב בשמו כאן כרגע באולם, או אנחנו נמסור במועד X תשובה של הנאשם לכתב האישום. כל הישיבה הזאת למעשה הייתה מיותרת בהיבט הזה לחלוטין. אתה להשפיל אותו. ואילו לגבי הנושא של ככה לקבוע איזשהו לוח זמנים שלדי, או שהסנגורים יגידו מה הצעדים הבאים שהם מתכננים, בקשות לחומר ראיות, טענות מקדמיות וכיוצא באלה, בזה ודאי ובוודאי שהנאשם לא צריך. אנחנו מיד, אני רק אגיד שאנחנו מיד נשמע הצהרות בבית המשפט, גם של, כנראה שהפרקליטים ימסרו הצהרות, ואנחנו מיד נעבור עליהם, כן? כן, במשפט אחד אני חייבת להתחבר למה שיורם אמר כאן, שהעניין הזה של הדיון הראשון, בחוק כתוב במפורש, שבית המשפט רשאי לסרב לפנייה, אם הוא סבור שיגרם בכך עיוות דין לנאשם. ונכון שיש אחרי זה עוד סייג שבית המשפט כן רשאי לקבוע. לשמה היה צורך, הבנתי שהיום השביטו את בית המשפט, כמעט שום שופט אחר בכל הדיונים שאמורים להתקיים כמעט לא מתקיים. לא היו דיונים, בית המשפט הושבת לחלוטין. בית המשפט הושבת. משטרת ירושלים כולה על הרגליים. משטרת ירושלים, כלומר זה לא רק העלות של המאבטחים. הם רצו את הקרקס הזה, אבל הם רצו את זה. אבל הם קיבלו רבע קרקס. ולא רק זה, אלא זה מבחן. הם לא קיבלו את הקרקס, הם ביקשו לקבל. ועוד דבר אחד, זה מבחן בוזגלו הפוך. כן. מפני שלשום בוזגלו לא מחכים כל העיתונאים. נכון. שום בוזגלו, ורוב הבוזגלו שמיוצגים על ידי עורכי דין, בית המשפט יתר לבושה. עוד רגע, הלל ביטון רוזן בבית המשפט. סיכום שלך של הדיון היום. כן, אז למעשה הדיון עצמו נחתם, והחלטה האם באמת בקשותיהם של סנגורי הגנה התקבלו, שבעצם הם מבקשים זמן נוסף על מנת לקבל בכדי להכריע בדברים ולהגיע לשלב ההוכחות נגד הפרקליטה בן ארי
מבקשת את ההפך, ואומרת שלמעשה התיק הזה הוא לא חדש, והיה מספיק זמן לעבור על חומרי החקירה, עוד מגבילה ואומרת שלמעשה הם אפזרו לצוות ההגנה בניגוד למה שנהוג בדרך כלל בסריקת המסמכים. אז באמת לגבי הדברים האלה תהיה החלטה בהמשך, כי בנרי למעשה דורשת ששלב ההוכחות יהיה כמה שיותר מהר, מצד העובדה שלמעשה יש כאן איזשהו אינטרס ציבורי ככה בנרי טוענת. בנוסף גם פלדמן השופט טוען האם אפשר בהליכים של תזכורת להסתפק בנוכחות עורכי הדין, או שאתם רוצים נוכחות של כולם. אז כמובן שז'ק קרן עורך דין של אלוביץ' טוען התשובה היא שבהחלט אפשר לבשר על נוכחותם, ולהחלטה זו בית המשפט וגם הפרקליטה בין ערים מתרצים, כך שככל הנראה אנחנו לא נאלץ לראות את בנימין נתניהו בכל דיוני המשפט שלו. זה בגדול לסיכומם של הדברים, ואנחנו כמובן ביחד איתכם נחכה להחלטת בית המשפט, האם למעשה תהיה תחייה בשלבי ההוכחות, או שמה החלק המרכזי במשפט תפוי להתחיל כבר בתקופה הקרובה, כפי שהתביעה מבקשת. ראינו תמונות... תודה לאל ביטון רוזן, ראינו גם תמונות של ארנון מוזס מוציא לאור ידיעות אחרונות בבית המשפט. אנחנו עוברים מיד לשמעון ריקלין וינון מגל, לסיכום שלכם. טוב, תודה. שימלה, תראה, ראש הממשלה היה, אמר שהוא קרא את הכתב תביעה, והוא מכיר אותו, הוא אמר, זה קרה, ונצא החוצה. אמיר אוחנה, השר, ראית איתי, עשה את הסיבוב ניצחון שלו, התלהבות גדולה שמגיע השר אוחנה, וזהו, החגיגה התפזרה, לפעמים החגיגה נגמרת. לפעמים החגיגה נגמרת, לפעמים היא רק מתחילה. ראש הממשלה גם אמר שהוא לא מכיר בכתב אישום הזה, הוא מופרך, זו המצאה, ניסו להפיל אותו, הוא ירד על ארצ'ך, הוא אמר הרבה דברים. אבל אני רוצה לסיים את השידור הזה, ינון, ברשותך, בנימה אישית. אנחנו בידי פעם רוקדים כשאנחנו יוצאים לשטח. וגם היום אנשים מהשמאל יטרפו למה אנחנו רוקדים. ואני רוצה להסביר לצופים למה אנחנו רוקדים. אנחנו רוקדים כי אנחנו מאמינים שבסוף יהיה בסדר. כי עם הנצח אינו מפחד מדרך ארוכה, ואנחנו אופטימיים. למרות הרוע, למרות הניסיון של ההדחה של ראש ממשלה מכהן, על לא עוול בכפו, אנחנו מאמינים. ואם הייתה פה מוזיקה, הייתי רוקד לא טוב. אתה לא זה שאמר לי הבוקר שלדעתך נתניהו הולך להיכנס לכלא? בית המשפט יחרוץ, אם הוא ימשיך את המשפט במתווה הנוכחי, נתניהו ייכנס חלילה לכלא. אני מאמין שזה עוד כמה שנים, ועד אז... אני אמרתי לך שנתניהו לא ייכנס לכלא, כי לא משנה מה יהיה, כן? אם יש לך 3% תמיכה בציבור, אתה עלול להיכנס לכלא. אם יש לך 50% או למעלה מזה של תמיכה בציבור, אתה לא נכנס לכלא. הציבור לא ייתן לנתניהו להיכנס לכלא, גם אם הוא יורשע, גם אם הוא יורשע. ואנחנו רק בתחילתו של תהליך שאתה יודע יכול לקחת 5-6 שנים. אני אומר, אשרי המאמין, הם בינתיים הראו שלא אכפת להם, הם מצפצפים על הכל, אבל אני מסכים איתך שהעדה הציבורית, כמו שראינו פה, ואת האנרגיות, אם הם ימשכו, יהיה להם בעיה, יכול להיות שבסוף הגיעו אל איזה פשרה, והכי חשוב, מה שראש הממשלה אמר תוך כדי הנאום שלו המדהים בבית המשפט. הוא אמר, אני עכשיו רוצה להתרכז בדאגה לכלכלה ולקורונה ולבריאות שלכם ולעם ישראל, ואני אומר לכל חורשי רעתו, בוא נאפשר לו לעשות את זה. אוקיי, שמעון ריקלין, תודה שהיית איתנו. ינון מגל, היית לא רע. תודה, בחזרה אליכם באולפן. להתראות. אתם יכולים לרקוד גם בלי מוזיקה, חבל שלא ניצלתם את הסיום באמת לריקוד. הנה, הנה. מקסים, מקסים, תודה. זה הסיכום הכי טוב לדיון. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, אנחנו חוזרים מיד עם חבר הכנסת שלמה קרעי מהליכוד, ועם עוד פרשנויות כאן באולפן. כן, חזרנו. טליה, אנחנו איתך. דברים שלך גם לסיכום כל הדיון הזה? אני לא יודעת אם אפשר כל כך לסכם אותו, אבל דבר אחד אני אומר, אני בהחלט מצטרפת לשמעון ריקלין שאני אופטימית. כי הצדק סופו לנצח. אנחנו ננצח כי אנחנו צודקים. כלומר, מערכת המשפט תיסדק, ואני מאמינה, תראה, אופטימיות היא לא תמיד לרגע הזה. נכון. אבל לטווח הארוך, תראה, בילדותי היה כאן משק הסתדרותי שחנק את כל המדינה. והתפוזים היו ענף הייצוא מספר אחד. נכון. התפוזים ורסק עגבניות, תתפלא. כן, שני הדברים האלה. נכון.
ואיפה אנחנו חיים היום ואיפה חיינו אז? כלומר, מכל ישראל, מכל בחינה שאני יכולה לעלות על הדעת, כמעט השתפרה פלאים. אגב, כלומר, זה מה שהציבור רואה. נכון? זה מה שהציבור רואה לנגד עיניו, כן. ולכן הוא לא מצליח להכיל את כל המשפט הזוי הזה שמתנהל. ולכן גם היום של מערכת המשפט, שהיום עומדת לדין, והדברים האלה מקבלים משמעות שהם לא קיבלו בעבר, כי אם היינו באים לפני 5 שנים ואומרים את הדברים שאנחנו אומרים היום, היו אומרים עלינו שאנחנו הזויים. נכון. והיום אנחנו רואים שציבור גדל והולך, ולכן בשורה התחתונה, ואני מקווה שבימיי, יש מקום לאופטימיות. מה שאת אומרת, כשם שנשברה הדיקטטורה של הסמרטוט האדום באמצעות הפנקס האדום, ככה תישבר גם הדיקטטורה של בגץ. כן, עורך דין ציון, כן. כן, אני רוצה, קודם כל אני מתחבר גם לדברים שטלי אמרה וגם לדברים ששימון ריקלין אמר, אני מאוד אופטימי. אני לא חושב שזה קשור לצדק בכלל. אני חושב שהתוצאה תהיה שמערכת המשפט פשוט תקרוס, היא לא תוכל להמשיך עם המשפט הזה. אני רוצה להגיד משהו לכל הנוכחים פה באולפן. הפרקליטות היא גם שלנו, מערכת המשפט היא גם שלנו, המשטרה היא גם שלנו, האינטרס של כל הציבור זה שיהיה צדק. כן, אבל זה לא שלהם ושלנו. לא, זה כן שלהם. אני לא מסכים, זה כן שלהם, אני אגיד גם למה. זה לא הפרקליטות הזו וזה לא בית המשפט הזה. אנחנו נרצה להחליף את הפרקליטות הזו ואת הבית משפט הזה לפרקליטות אחרת ובית משפט אחר. בגץ לא יכול להמשיך בשום אופן במתכונת הקיימת שלו. נצטרך להחליף אותו בבית משפט חוקתי אחר שייצג את העם. זו המטרה שלנו. עכשיו אני אומר דבר נוסף. אני ראיתי, אגב, אנשים, ראיתי באחד הערוצים האחרים, לדעתי זה ארי שביט, שאמר, נתניהו נורא מבין בכוח, הוא מפעיל כוח על בית המשפט. אז אני אגיד לך משהו. האנשים האלה שמנהלים את המאבק הזה, מנסים לשכנע את עצמם שזה נתניהו. אז רבותיי, יש לי חדשות בשבילכם, אני מקווה שמערכת המשפט שומעים את זה. נתניהו לא מפעיל עליכם שום כוח. מי שמפעיל עליכם כוח זה העם. העם פשוט זועם עליכם זעם אדיר. והזעם הזה הולך ומתגבר, שנייה, הולך ומתגבר מרגע לרגע. כל יום של המשפט הזה הוא יתגבר. ודרך אגב, אני כבר רואה את הניצנים של הסדקים האלה. דרך אגב, כבר לא מזמן שמעתי נשיאת בית המשפט העליון, אסתר חיות. לדעתי, מי שמדבר מגרונה זה אהרון ברק, זו דעתי. אומרת שיש בעיות קשות עם התיק הזה. עכשיו בוא נבין אגב את האבסורד ואת סייסים, בוא נבין. זו שעומדת לשבת בבית המשפט, בהרכב הערעור על בית המשפט הזה, היא אומרת שהמשפט הזה יש לו בעיות. אתה כבר יודע שהיא הרכב ערעור. לא, מה זה אומר בעצם? זה רק מראה של התביעה. זה רק מראה את גילוי העריות הקבוע שיש מערכת המשפט. יושבת השופטת שבעצם אחראית על הערעור, מצד אחד, מצד שני, היא זו בעצם שמחליטה אם להגיש כתב אישום, היא זו שממנה את היועץ המשפטי, יש פה איזה תמלון עם 20 זרועות, בוא נבין. הדבר הזה לא יכול להימשך, ואני מודיע לכל מערכת המשפט ושזה יהיה ברור פה. העם מנהל עכשיו מאבק איתכם, זה לא נתניהו בכלל, זה אנחנו. ואני מאוד מחובר לשטח, אני אומר לך, הזעם הציבורי הזה הוא אדיר. הוא הולך ומתגבר מרגע לרגע, והדבר הזה הסתיים בצורה נורא פשוטה. אני כבר הייתי נתניהו בנאום שלו. נתן נאום מדהים, אגב. אתם לא יודעים ממי הסתבכתם. סגירת חשבונות. אתם לא יודעים ממי הסתבכתם, כי נתניהו הזה הוא בן אדם, מעבר שהוא מבריק, הוא מסוג האנשים שאתה לא רוצה להגיע אותו לבית משפט, ואני אומר את זה כעורך דין. הם הסתבכו ובמלכודת עכשיו. הם מתים לצאת עכשיו מהמלכודת הזו. ואני כבר, אני מאוד מקווה שנתניהו, כמו שיורם אמר פה, לא יתפשר איתם, נלך איתם עד הסוף. התוצאה היחידה שאני רואה פה, זה פירוק בגץ. לא פחות מפירוק בגץ. אני רוצה להגיד לך משהו. אני מסקרת את תיקי נתניהו, ובועז גם איתי, מהשנייה שהם נפתחו. ב-2016, אנחנו דיברנו על רוני ריטמן, אתה יודע מה? אמירה כזאת של ראש הממשלה נתניהו, אם הייתה נאמר ב-2016, זה היה בשבילנו כמו, בגלל הצדק, כי רוני ריטמן לכאורה תקף מינית את רפק צדיק, קצינה אחרת תחת פקודה שלו. ובסיפור הזה, גם השר ארדן וגם נתניהו לא התבטאו. לאחר מכן הוא אמר שהתלונה נשלחה מבלפור ואז נתניהו התערב. ולאחר מכן דיברנו על אלשך, ונתניהו דיבר על כתב החשדות של המשטרה, רק שכתב החשדות פורסם, אנחנו ידענו את הדברים האלה כל הזמן, אנחנו אמרנו את הדברים ודיברנו על אלשך. וכשרוני אלשך התראיין אצל אילנה דיין, מבחינתי באותו יום הוא היה צריך ללכת הביתה. לגמרי. באותו יום הוא היה צריך ללכת הביתה. נכון. וגם שי ניצן דיברנו, פרשת רות דוד. הילד שקד, השרה לשעבר הילד שקד, התראיינה בגלי צהל בשבוע שעבר, ואמרה למראיין יעקב ברדוגו, שי ניצן שכנע אותי לא להקים ועדת חקירה ממשלתית בעניין רות דוד. שי ניצן שכנע אותה. מה הוא צריך להוסיף? מה הוא צריך להוסיף? הסיפור הזה של נתניהו הגיע
מצוין שהוא הגיע, אבל טיפה מאוחר מדי. הנאום הזה שהוא מבחינתי נאום מכונן, אבל הוא הגיע טיפה מאוחר מדי. כן, שפר. אני רוצה דווקא להתייחס קונקרטית לדברים של התובעת בתיק, הגברת בן ארי. והדברים הללו מלמדים שניים. אחד, התביעה הולכת לנהל את התיק הזה בחוסר מעצורים גמור, כדי לנסות ולהשיג הרשעה על סמך עדויות כזב, שהיא הביאה אותם בדרכי כזב מצד אחד, ובו זמנית וחשוב לא פחות, לעשות כל דבר כדי למנוע מסנגוריו של נתניהו להתגונן כראוי מפני המזימה הזאת, הן על ידי לעשות הכל כדי שלא להם זמן להתכונן, ב' למנוע מהם כל ראייה שרק ניתן למנוע אותה, שיש בה כדי להביא לזיכויו. ככה התביעה של מדינת ישראל באופן רקוב מתכוונת לנהל את ההליך הזה. לא לאפשר מספיק זמן ולא לתת חומר ראיות מזכה. ככה הולך להיות המשפט מבחינת התביעה. פוטש. לגמרי. שום דבר אחר לגמרי. לא. פוטש. ועכשיו בכל זאת אני כן רוצה להשיב לעורך דין ציון, מפני ש... אין אינטרס בקריסה של מערכת, זה נגד כל דבר של... בקריסה של הדיקטטורה של בגן. אבל רגע, רגע, לא, אני רוצה כן לומר, לא, עכשיו זה... רגע, עכשיו, בכל אופן. מפני שלהקים בית משפט לחוקה במקום מה שיש לנו, זה להושיב שופטים שיכתבו לנו חוקה. אין למדינת ישראל חוקה, אין מקום שיהיה בית משפט לחוקה. להפך, אתה תושיב אנשים שכל הזמן יעסקו, וזה לא משנה כמה הם טובים, הם יתעסקו בכתיבת חוקה למדינת ישראל ולעשו כל מיני דברים. אז מה, נשאיר את הדבר הזה? נשאיר לא, את בגץ? לא, לבטל את ההליך של בגץ, לקבוע בתי משפט מנהליים שיש היום, רגע. וששם יבררו עובדות, צריך לחזק את סדר הדין הפלילי, את סדר הדין המנהלי, צריך להורות שבית המשפט המנהלי איננו מוסמך, ושום בית משפט איננו מוסמך לבטל חוקים, אלא אם כן בחוק עצמו נאמר שיש סמכות. צריך לבטל באמצעות חקיקת חוק יסוד הפרדת הרשויות, את ארבעת היסודות של הדיקטטורה של בגץ. א', ביטול זכות העמידה, ב' ביטול ההבל המטורף הזה שנקרא הכל שפיט. נכון. ג' לפסול את הסמכות של בית משפט, לפסול מעשה שלטוני כלשהו מחמת אי סבירות. נכון. גם אם הוא חוקי, גם אם הוא בסמכות. ורביעית, וזה הכי הכי חשוב, לפסול, למנוע מבגץ בחקיקה מפורשת, לפסול חוק כלשהו, למעט, למעט חוק שסותר סבירות. סעיף משוריין בחוק יסוד. ועוד דבר אחד, בכל זאת, כן, וכל מילה, ובכל זאת אני אוסיף שיש בעיה בהליך של בגץ שלא, אין בו ראיות. זה חוץ המייסר. ולכן אין מדינה בעולם שאין ערכה דיונית, אבל נחזור רגע אחד לתיק הזה שלנו. רגע, רגע, משפט. שנייה, שנייה. דבר אחד חשוב. כן. בבקשה. והדבר הנוסף הוא, באמת, אני מתחברת לגמרי לדברים שנאמרו על ידי יורם לגבי הניהול של ההליך הזה. כלומר, בהליך הזה חשוב מאוד שבאמת תהיה הקול של העם, קול המון כקול שדי. חשוב שהעם אומר מנהמת ליבו את הדברים שיש לומר על מערכת המשפט, וזה כל באמת מכל שכבות העם, כמו שאמר בועז קודם. כן, בועז. כן, צריך אולי להסתכל על סיכומו של היום הזה, היום הזה שדיברו עליו כל כך הרבה, היום הזה שהפרקליטות מחכה לו, מפלגת הפרקליטות כמו שיורם מגדיר אותה, ולא מעטים מגדירים אותה, קרקס לא היה להם. ראשית, רצו שראש הממשלה בנימין נתניהו לא יגיע כראש ממשלה היום, אמרנו את זה כאן, לא נכון. קרה. שנית, רצו קרקס. רצו תמונות של ראש ממשלה על ספסל... מובס. מובס, יושב על ספסל נאשם. ראש הממשלה קיבל חיזוק של יותר מ10 שרים שעומדים מסביבו ומחבקים אותו והולכים איתו יחד. חיזוק של מאות שבאו ביום לא פשוט מכל הארץ. אני בטוח שזה אלפים הזה... ולא מאות. אלפים. אני בטוח שזה אלפים. היו אלפים. היו שם לא מעט. המספרים גם פחות חשובים. מדובר פה על אנשים, ראינו שמגיעים צעירים, ילדים, ומגיעים מבוגרים. מכל הארץ. ימי קורונה, הארץ. צריך להגיד, אנחנו היום, בין בימי קורונה. נאמר את זה כך, היום הראשון של ההקראה שאליו חייבו את נתניהו להגיע, הפך ליום תמיכה אדיר בראש הממשלה בנימין נתניהו, למרות כל אלה שניסו להיכנס בו ולהוציא תמונות
לא טובות. היום הזה מוציא תמונות טובות, מוציא גם כאן באולפן, אנחנו רואים את הדברים ומדברים עליהם, וזה מוביל אותי למה שאמרה בסוף הדיון, לקראת סוף הדיון, השופטת פרידמן, לדיון הזה שהסתיים, היא שאלה אם אפשר בתהליכים של התזכורת, התהליכים הבאים, כבר לא להביא את הנאשמים. הבינו שהקרקס הזה מציק בעיקר לבית המשפט, מציק למשטרה, לא תורם כלום, והתקשורת עם כל היכולת וכל מה שהיא רצתה קיבלה, לא קיבלה את התמונה שהיא רצתה לקבל, הכל התקבל להם כל הפוך. תשמע, בועז, ראש הממשל נתניהו דיבר בנאום שלו על מחווה של ניצולי שואה שהגיעו עד אליו, לתת לו ברכה ולהוקיר לו תודה ולהגיד לו שהם תומכים בו ומחזקים אותו. השיחה ביניהם, המפגש ביניהם, הוא בלעדי לערוץ 20, ואנחנו נציג אותו עכשיו שוב, מפגש מאוד מרגש, בין ניצולי שואה לבין ראש הממשל נתניהו היום. תודה רבה לכם. תודה רבה. אנחנו באנו עם שמעון סבק, מייצג אותנו, ואנחנו מודים לראש הממשלה, מחזקים אותך. מחזק אותך גם. באנו לחזק אותך בימים האלו הקשים, והבאנו לך את האנרגיות החיוביות. בטלוויזיה כמו שועלים, רוצים לא יודע מה לעשות. אסתי ליבר, איבדתי את כל המשפחה, מתפללים אליך, כמו ביער שהייתי עם אחות פצועה, התפלאתי שלא תלך, היא רצתה למות מפצעים, והיא הבריאה, והיא הגיעה ארצה, ואני גם עכשיו מתפללת שתצא, העם אוהב אותך, הצביע חמש פעמים בשבילך. כבוד ראש ממשלה, אנחנו באנו לאחל לך הרבה בריאות, בזמן הזה שכמה זאבים בין אמירים רוצים לטרוף אותך, ואנחנו לצדך ולא ניתן שיפגעו בך, היות ואתה דואג לנו הרבה מאוד. אנחנו מייצגים בית ילדים, בית יתומי שואה, של ניצולי שואה. זה נחשב ושלא יהיה שואה בעולם. ילדי השואה. תודה, תודה רבה לכם, יקיריי, אתם... שיתקיים בך הפסוק, ובהרת הרע מקרבך. תודה רבה לכם, תודה רבה לכם. אני הייתי הנהג שלך עם המרצדס הראשונה בישראל. באמת. אתה זוכר אותי? אני לא חושב שנעתי במרצדס, אבל זה בסדר. אבל אתם נפלאים, תודה רבה לכם. ואתם מרגשים אותי, את ריגשת אותי מאוד. תודה רבה. אסתי ליבר, תודה, תודה. אני לא יכול לקחת. לא, לא, לא. אני ההורים שלה, אני ארחם. תודה. כבוד ראשי משקענים. תודה רבה. אתה זכאי. אל תקרנו. תודה רבה. כבוד ראשי משלה, 1,200 ניצולי שואה. כתבו פה איגרת, ואחד ואחד חתם מאוד, חתם, והוא אמר שהוא מזדהה איתך, ולא היה בעם היהודי ראש ממשלה כמוך, ומרגישים צער וכאב ובכי, רק על עצם העובדה שאתה צריך להיכנס. בושה וחרפה, אנחנו אוהבים אותך בפיות שלהם. רצו להגיע 1,000 ניצולי שואה, הגיעו 3 אוטובוסים, 2 לבית משפט ואחד לפה. אני לא יכול להגיד לך. אני מבקש את זה, כי זה יקר לליבי. זה המסמך הכי יקר לליבי. תודה רבה לכם. תודה, תודה רבה לכם. אתם נפלאים. תודה רבה לכם. אתם קורונה. כן. טוב, אני רואה שבכלי תקשורת אחרים אומרים שראש הממשלה הזמין את ניצולי השואה, כאילו משתמש בהם בציניות, אז רק נגיד, ואני יכולה גם להעיד על כך, כי ביום שישי בבוקר ראיינתי את אחד מניצולי השואה, שלום שמו, והוא סיפר בשידור איך חשוב לו לחזק את ראש הממשלה, ואף אחד לא הזמין אותו, ואף אחד לא אמר לו לבוא. זו הייתה יוזמתם הבלעדית של אותם ניצולי שואה, והם הגיעו, וראש הממשלה לא הכיר את היוזמה הזאת עד שפנו, והגיעו ופגשו אותו. שלום לחבר הכנסת שלמה קרעי. שלום, שלום. בוא נגיד ככה, ראש הממשלה נועם, יוצא נגד ראש להב 433 לשעבר רוני ריטמן, יוצא נגד מפכ"ל המשטרה לשעבר רוני אלשיך, יוצא נגד פרקליט המדינה לשעבר שי ניצן, יוצא נגד היועץ המשפטי לממשלה הנוכחי וממלא מקום פרקליט המדינה הנוכחי, אביחי מנדלבליט, דוקטור אביחי מנדלבליט. איך אתה מתייחס לדבר הזה? זה ברור לכולם, אני חושב שאזרחי ישראל שהגיעו באלפיהם גם היום לשם, ראו בשנה וחצי האחרונות איך שמערכה מתוזמנת של התקשורת ושל הפרקליטות, של המשטרה ושל היועץ המשפטי, הופכת כל אבן כדי
למוטט את שלטון הימין באמצעות הפעלת ראש הממשלה נתניהו. הרי אותו מנדלבליט... אתה אומר את זה ליועץ המשפטי לממשלה הנוכחי. בוודאי. הרי מנדלבליט לפני כמה שנים, כשהגיעו אליו החשדות האלה, מה אמר? זה זוטות, זה רכילות לשמה. אני לא עוסק ברכילות. פתאום התהפך אחרי כמה חודשים, כשהוא הגיש את כתב האישום, אמר, אני לא עוסק ברכילות, יש כאן כתב אישום רציני וחמור. זה הדריכלות של המושג רכילות. כשלפני כן אתה אומר, זה זוטות ורכילות, ואחר כך פתאום כתב אישום מאוד חמור. מה, זה מכבסת מילים? או שהוא שקרן? זה לא שהוא שקרן, זה פשוט אין לו ברירה כנראה. זה שהוא משקר כנראה עכשיו, כנראה שכן. אבל אנחנו התפלנו, מה קרה? איך פתאום הוא התהפך? מזוטות ורכילות הפך את זה לכתב אישום מאוד חמור וחריף, למרות שכשאנחנו קוראים את כתב האישום, לא מבינים בכלל מה יש שם. אפשר לעבור ולעבור כתב אישום אחר כתב אישום, תיק אחר תיק, ולראות שאין שם הכל זה בלון אוויר. אבל מנדלבליט, לא הבנו מה קרה, איך פתאום הכל התהפך, ואז כשגילינו, התחילו לצוץ כל השמועות, והיילה חסון עם הפרסומים שלה, ועל קלטות שיש בכספת שאיכשהו מנסים לא להוציא אותם החוצה, שאור השמש לא תשזוף את הקלטות האלה, אז אנחנו מבינים שיש כאן איזושהי יד נעלמה שמסובבת את הכל מאחורה. יש כאן סיבה ומסובב שגורמת ליועץ המשפטי הזה להיות בניגוד עניינים חריף, ולקחת לעצמו גם מתפקיד פרקליט המדינה, שהוא היחיד שיכול לבדוק ולבקר. אבל מה אתם עושים? תראה, הניגוד העניינים הכי חריף שקיים כרגע, זה שבאמת, כמו שאמרת, יועץ משפטי ממשלה ממלא מקום פרקליט המדינה. מה הליכוד עושה בעניין הזה? זה היה צריך להרעיד את המדינה. להרעיד את המדינה הדבר הזה, ואנחנו כבר שבועיים, ואני אוסיף עוד משפט, שר המשפטים אבי ניסנקורן, חתם על המינוי. זה בדיוק מה שרציתי לומר. אנחנו מהדהדים את זה וצועקים את זה וזועקים את הזעקה הזאת, ואנחנו... אני זועק את זעקות, אתם נבחרי ציבור. בוא זועק זעקות. נכון, אבל לצערנו לא הצלחנו להשיג ממשלה שבאמת אכפת לה כאן, ממשלה יציבה שתוכל לקדם את הרפורמות שהיא רוצה בכל התחומים. היו דברים שנאלצנו להתפשר כדי שסוף סוף תקום ממשלה. אין מה לעשות, ממשלה הייתה צריכה לקום תחת משבר כל כך חמור, כלכלי, פוליטי ובריאותי, ונאלצנו להתפשר בנושא הזה. אבל אנחנו מקווים שהזעקה של הציבור, שהציבור אומר את דברו, אנחנו רואים, הציבור גם הצביע בהצבעת מחאה ונתן לנתניהו 36... מרד ציבורי נגד הממסד המשפטי. 37% יותר קולות מאשר בפעם האחרונה שנתניהו התמודד בלי עננה של חקירות וכתבי אישום. נכון, נכון. זה התחזק גם. אתה מדייק. 37%. הדברים האלה, אני חושב, הם ברורים. אני מקווה, אני קראתי מיד לשר המשפטים, אמרתי לו, אתה מדבר שאתה תבוא ותגן עליהם עם חומה, במקום לי, חומה כבר יש. מי יכול להסיר אבן מהחומה הזאת שיש על הפרקליטות ומשרד היועץ המשפטי? אנחנו צריכים מגדל, מגדל אור. את זה אתה צריך. שהכל, שאור השמש יחטא כאן, שהציבור יראה את הדברים האלה. איך אתה יועץ משפטי עם חטוטרת כזאת גדולה מעל הגב שלך? אנחנו אומרים, כל הפוסל במומו פוסל. אתה בא, מגיש כתב אישום מופרך כזה נגד ראש הממשלה. אבל חבר הכנסת כשאתה קרי... כשאתה מסתתר מאחורי חומה כזאת גדולה... אבל אני מנסה להבין, כי הציבור בבית צופה ויודע, שבסופו של דבר, מי שנתן את תיק המשפטים למפלגת כחול לבן, זה ראש הממשלה נתניהו. לא הייתה לו ברירה. לא הייתה ברירה, זה כמו שאמרתי קודם. אחרת לא הייתה קמה ממשלת האחדות הזאת, והיינו נשנים... אז אתם אומרים, אנחנו... סליחה חברים, אתה אומר, אנחנו נמשיך עם שר המשפטים הזה, עם היועץ המשפטי הזה שנמצא בניגוד עניינים, ואתה יודע, הרבה דברים מדיפים רע בדברים... נאבק ציבורית ותקשורתית, ולא ניתן לשר המשפטים לעשות ככל העולה על רוחו, כי זה גם חלק מהממשלה הפריטטית הזאת, שהוא צריך, שיש שוויון בין אנשים. אולי במשפט אחד, יש את יריב לוין היום, יושב ראש הכנסת, וגם כל דבר שרוצים לעשות, בסופו של דבר צריך לעבור אותו גם בעניינים האלה, לא יהיה פשוט לשר המשפטים שכרגע יורך חצים וכל מיני מילים כדי להראות אני בעל הבית, לא יהיה לו פשוט כל כך להתנהל. זה לא רק הוא, הם פשוט לא הפנימו שהם נכנסו לממשלה, שבה כמו שאנחנו הקרבנו חלק מהדברים שלנו לטובת הממשלה הזאת, גם הם צריכים להקריב. אז הם באים וצועקים את האג'נדות שאיתם הם רצו בבחירות. אבל לאט לאט ההפנמה הזאת... אתה יודע מה? אני לפעמים הייתי רוצה ששר מהליכוד שייחס לתפקיד יצעק, כמו שניסנקורן מעז לצעוק, ויגיד את הדברים כפי שהם, וילך עם הדרך שלו עד הסוף, אבל... שנייה, חברים, אני רוצה לשאול אותך. שמעת את יושב ראש הכנסת היום. אמרת דברים בצורה מאוד ברורה, מאוד... אני חושב שזה כשיושב ראש הכנסת, יושב ראש... מהבודדים, נכון, אני מסכימה. גם אוחנה. יש לזה משמעות מאוד... אני רוצה לשאול אותך, לראש הממשל נתניהו יעשה משפט צדק לרחתך? אני מאוד מודאג מהדבר הזה. אני אגיד לך למה. יש לי גם סיבה לדאגה. כשהשופטים
בנימוק שלהם לאלץ את נתניהו להגיע, לשבת על ספסל הנאשמים, ואגב, אני היום אמרתי לראש הממשלה, כשישבנו שם באולם אחרי הנאום שלו, הוא בא לצאת למשפט, אמרתי לראש הממשלה, בוא נשב כולנו על ספסל הנאשמים כאן ונצטלם יחד איתך, שגם סיעת הליכוד איתך על ספסל הנאשמים, וגם כל המחנה הלאומי, כולם צריכים לדעת את זה. וזה מה שעשינו, והתמונה... הרסת לחלק מהציוצים, כי בטח אמרו שראש הממשלה הוא זה שהזמין. לא, לא, לא. הוא עם הניצולי שואה, לא, הרסת להם עכשיו. זה היה רעיון שלי, אבל העניין הזה שבית המשפט, בנימוק שלו, כתב אתם צריכים, ראש הממשלה חייב להגיע על פי חוק, אין לנו ברירה, זה לא שיקול דעת שאנחנו מפעילים, כי יש להם בחוק שיקול דעת, לומר לנאשם, תגיע, אנחנו צריכים אותך בבית המשפט. כן. אבל הם דאגו לא להשתמש בשיקול הדעת, כי אין כאן שום שיקול דעת, אין סיבה. מה הם אמרו? הם לקחו בנימוק שלהם, ואתה מבין בחוק, הם מחקו את תחילת סעיף 128, שכתוב שם, שהוא מדבר על תחילת המשפט, והמשיכו, אמרו, הקריאו את הסעיף שבאמת כתבו אותו שנאשם יכול לבקש לא להגיע, אבל אמרו, הסעיף הזה לא מדבר על תחילת המשפט. מה שמדבר על תחילת המשפט זה סעיף 143 שהוא ההקראה, וזה שקר מוחלט, כי סעיף 128 בתחילתו, מה שהם לא ציטטו ממנו, כתוב בתחילת המשפט. אז כשאני רואה עיוות כזה, רק כדי להציג את ראש הממשלה על ספסל הנאשמים, רק כדי להשפיל ולהשמיץ, את מה שהם לא הצליחו לעשות, אגב, במערכה הראשונה, כמו שבועז אמר מקודם, הם ניסו להביא אותו מושפל ולא ראש ממשלה, בזה הבסנו אותם, בעזרת השם גם נביס אותם בקרב הזה, אבל הם, כל המטרה, כל מה שהם מנסים לעשות כאן, זה רק להתאפס בקטנות האלה, כי אין להם... אבל אתה לא עונה לי תשובה אם זה משפט צדק, אתה לא עונה לי תשובה אם זה משפט צדק. כשאני רואה את העיוות הזה בתחילת המשפט, בזה שמנסים לעשות משפט ראווה ולהציג אותו על ספסל הנאשמים, אני מודאג ממה שיהיה אחר. משפט ראווה, טוב. דברים שאמר היום חבר הכנסת יאיר לפיד, בוא נשמע ותתייחס לאחר מכן. ההסתה שנתניהו ואנשיו נגד מערכת המשפט היא שקרית, מסוכנת, אלימה וחצתה כל גבול. נתניהו מנסה להסיט ולהוביל אותנו למלחמת אחים כדי להינצל ממשפט, לא ניתן לו. הסתה, מלחמת אחים. אני רוצה להזכיר ליאיר לפיד. מעניין אם הוא קידם את הפוסט הזה גם כן ברשת החברתית, אולי בכסף. הוא כל הזמן בזמן האחרון זורק כסף ברשת החברתית. זה אף אחד לא אומר כלום, אנחנו בקורונה. חשוב להגיד את זה גם היום. אנחנו נמצאים בתקופה שאנשים בוכים שהם כסף. מי שנכנס לבדוק... פוסטים של יאיר לפיד, כל הזמן, אינסטגרם, פייסבוק, ממומנים בכסף ציבורי. כל הזמן, כל הזמן, לא כל הזמן. לא רק זה, בוא אני אתן לך גם... וגם שטויות. בוא אני אתן לך גם ספוילר שלא קשור כל כך לנושא הזה. אני מתכנן להכניס להם בחוק הנורווגי שהם אומרים, שחיתות ומכניסים עוד אנשים וקורונה, הסתייגות. שההסתייגות הזאת תאמר, אם אתם יש עתיד לא רוצים להכניס את הנציג שצריך להיכנס הבא ברשימה, ותוותרו עליו, לא ייכנס לכחול לבן נציג אחר במקומו. נראה אתכם עכשיו תוותרו, ואני מוכן להתערב איתך שהם לא יוותרו. מעניין. אז זה אחד. עכשיו, לגבי מה שהוא אמר, אני רוצה להזכיר ליאיר לפיד, והוא בטח יודע את זה, לא אנחנו קראנו לפרקליטות כנופיית תומכי טרור, כנופיית טרור, משהו כזה. מי שקרא להם זה אבא שלו, תומי לפיד, וגם הוא בעצמו. פרסם טור שקרא לו חקירוקרטיה, נכון. ואמר שמה שקורה בפרקליטות ובמערכת המשפט, כשהם מחליטים להתגייס ולהפיל ולהחליף שלטון, הם יודעים לעשות את זה, ולכן צריך כאן את החוק הצרפתי. יאיר לפיד בעצמו. נכון. ועכשיו כשמערכת המשפט הזאת שהוא דיבר עליה, התגייסה כולה כדי להפיל את שלטון הימין, הוא בא ואומר שאנחנו תוקפים אותם. זה הרי ברור שהמערכה היא בדיוק החפה. האיש רמאי פתולוגי, הוא נשבע בנקיטת חפץ. לא יקום ולא יהיה יודנרט תחת השלטון של יזבק. הדבר הראשון שהוא ניסה לעשות, שעה אחרי הבחירות, להקים כאן, זה לא ממשלה, זה יודנרט, שתלוי ביזבק בקיומו יום יום ושעה שעה. האיש הזה נכנס לחיים הפוליטיים כדי לגרש 80 אלף יהודים מיהודה ושומרון, הוא אמר את זה ישר מהלוע שלו, לא פעם אחת ולא 10 פעמים. כולו רמייה. ותודה לאל שהוא נזרק לירקתי האופוזיציה. הוא וליברמן, שני הם נזרקו לירקתי האופוזיציה. אני רוצה להגיד לך משהו, חבר הכנסת קראי, תראה, אני מבין את הטענה שלך שכרגע אתם לא יכולים לעשות, יש ממשלת אחדות, אבל בוא שיהיה ברור, ואני חייב להעביר את זה בצורה הכי ברורה. אני חושב שאני מדבר מטעם הרבה אנשים בעם, אוקיי? מה אנחנו מצפים מכם, חבר הכנסת? זה מאוד יפה שאתם מדברים ועושים וכולי, אבל לקראת הבחירות הבאות אתם תצטרכו לפעול ולעשות שינוי מהותי. והשינוי המהותי שנדרש זה שינוי בסיסי בכל מערכת המשפט. תראה, העם צובר זעם אדיר, והולך להיות לחץ ציבורי אדיר על חברי הכנסת. ואני כבר אומר לך, ואני אומר את זה לא לך, ספציפי, נדבר עכשיו לכל חברי הכנסת של הימין. אנחנו נעקוב היטב אחרי כל חבר כנסת ואחרי כל צה, אחרי כל התבטאות וכל מעשה. מי שלא יעמוד בצורה הכי ברורה
אחרי מהפכה משפטית יסודית, ואני מדבר עכשיו על החלפת בגץ, אני מדבר עכשיו... אני כבר הגשתי הצעת חוק להקמת בית משפט לחוקה שיחליף את בגץ. מצוין, כל הכבוד. אני מדבר עכשיו על ביטול שלטון היועצים המשפטיים. אין מצב יותר שיועץ משפטי הוא מעל שר או מעל ראש ממשלה. יועץ משפטי זה משרת אמון. ביטול ועדות האיתור. זה משרת אמון, והוא חייב להיות כפוף לשר שלו, אוקיי? אין מצב שהוא לא מגן על מישהו. כל הדברים אני נרצה לעשות. אני רוצה לבטל את עקרון הסניוריטי. נרצה לבטל בכלל את כל הדברים שיורם דיבר עליהם. אלה, זה חקיקות יסוד שנרצה, ואולי אפילו לגבות את זה במשאל עם. ולכן, כולכם, אגב, אני אומר, כולכם, גם אתה וכולכם, תצטרכו לפעול, ואנחנו נבדוק את זה. חשוב מאוד. ביקורת ציבורית נותנת לנו למעשה את הכוח לעמוד על מה שאנחנו רוצים לעשות, וכל הכבוד. חבר הכנסת שלמה קרעי, הליכוד, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה לכם. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו לסיכום הדיון הזה, הדיון הראשון שנערך בעצם במשפטו של ראש הממשלה נתניהו. חבר'ה, דברי סיכום שלכם. שפטל, נתחיל איתך. טוב, הסיכום שלי הוא פשוט מאוד. במקום חגיגת ניצחון לכנופיית שלטון החוק, בכך שמתייצב נתניהו אבל וחפוי ראש ומובס לתחילת משפטו, הוא התייצב כראש ממשלה, גב זקוף, ראש מורם, ואומר, אני כאן כדי להילחם מלחמת חורמה באלה שבאים לתפור לי תיק עם שלושה סעיפי אישום. לא שלושה כתבי אישום, אלא כתב אישום עם שלושה סעיפי אישום. התמיכה, אף אחד לא ציפה להפגנה אדירה כזאת של אלפי אנשים נושאים דגל ישראל. שזה מה שישאר מתחילת המשפט הזה. הסצנה, התסריט הזה, שנתניהו יושב לבדו מובס על ספסל הנאשמים, לא הייתה ולא נבראה. כפי ששמענו מחבר הכנסת שלמה קרעי, כל שרי הליכוד וסיעת הליכוד שהיו שם, ישבו יחד איתו והצטלמו על ספסל הנאשמים, רוצה לומר, לא נתניהו פה, אלא המחנה הלאומי כולו. כן. עכשיו אני רוצה לומר עוד דבר אחד, ככה להרחיק קצת אחורה להיסטוריה. ההפגנה הזאת שראינו היום, של אלפי אנשים מכל קצות הארץ, שבאו לתמוך בנתניהו, פירותיה נזרעו כבר בבחירות לכנסת השלישית, תשט"ו 1955. בבחירות האלה קמה הברית הפוליטית הכי חשובה בתולדות המדינה, ברית פוליטית ש-22 שנים לאחר מכן הביאה למהפך. זוהי הברית הפוליטית בין יושבי המעברות ליוצאי המחתרות, שהביא אותה לעולם מנחם בגין מפקד האצ"ל. כן. וזה מה שראינו היום, זה אחד התוצאות שלה. זוהי אחד התוצאות שלה. ואם בסופו של דבר יהיה זיכוי, אי אפשר לומר יהיה שהצדק ניצח. אם יהיה זיכוי, זה יהיה משום שהממסד המשפטי כולו נדחק לפינה בצורה כזאת, שלא הייתה לו ברירה, אלא לזכות. לא מרצונו, לא מחמת הצדק, אלא מחמת זה שלא יכול היה להיות, ולא יכול יהיה להיות, פסק דין מרשיע. לא מחמת חיפוש הצדק, ממש לא. עורך דין אילן ציון, כמה מילים שלך? אני מסכים לחלוטין עם יורם. אני לא חושב שיהיה פה צדק במובן הזה. מערכת המשפט לדעתי עכשיו נכנסת למגננה. היא עשתה את אחת הטעויות הקשות שלה בניהול המשפט הזה. להעמיד את נתניהו בסיטואציה הזו כשעם איתו, ועוד להתחיל להריץ 333 עדים, זה פשוט דבר מטורף לדעתי. לדעתי זה יגרום לכך שהם ינסו לצאת מהמשפט הזה בכל דרך. אני מקווה מאוד שנתניהו לא ייתן להם את החבל. העם רוצה לרדוף אותם, אגב. אני כבר אומר עכשיו, אנחנו לא נסתפק בזיכוי, אני כבר אומר. אנחנו רוצים מהפכה מוחלטת במערכת המשפט, ואם זה יימשך, אגב, ואם הם לא ירדו מהעץ מהר, אנחנו גם נעמוד על כך שיעמידו אותם גם לדין. ודרך אגב, אני רוצה לומר, במדינות מתוקנות, אגב, דמוקרטיות, אחרות, יש מצב שהיו עושים עכשיו מעצרים בכל מערכת המשפט, בגין פוטש כנגד השלטון הדמוקרטי. זה מה שקורה פה כרגע. כרגע, מאחר שאותו תמנון של הקטר פוסט-ציונית בראשות ברק, השתלט על כל המערכות השלטון, כולל על המשטרה, לא עושים את זה פה. אבל הדבר הזה, בוא יבוא.
ודרך אגב, אני ראיתי פה אנשים כאן עם המשלת משפט דרייפוס. אני חושב שיש הקבלה מוחלטת בין משפט דרייפוס למשפט הזה. דרך אגב, משפט דרייפוס לדעתי אפילו, ואני מכיר את ההיסטוריה, לדעתי אפילו יותר הוגן מהמשפט הזה. פה ממש זה תפירה בחוטים גסים של אנשים ממש מושחתים, אגב. בפרקליטות יושבים שם אנשים, ודרך אגב, אני אומר יותר מזה, האנשים האלה שואלים על מנדלבליט כל הזמן, איך מנדלבליט עושה את זה? אני אגב רואה את מנדלבליט הזה כדוגרי להגיד לך, יותר קורבן מאשר פושע. הוא בעצם נשלט על ידי כוחות הרבה יותר חזקים ממנו, מאחר שהוא אדם גם חסר עמוד שדרה, חסר די מוסר כנראה, הוא עושה דברו של ברק. הוא עושה דברה של החונטה השיפוטית הזו. והם אומרים לו, אדוני, אתה תעשה ככה ואתה תעשה ככה. את חושבת שיש לו איזשהו סי? כשקראי אמר פה, איך יכול להיות שהוא שינה את דעתו? אני יודע בדיוק איך שינה את דעתו. לכן, אני רואה רק דמות אחת שאני רודף אחריה בסיפור הזה פה. קוראים לה אהרון ברק, ואהרון ברק הזה, הבחור הזה, חייב לעזוב את מערכת המשפט, לעזוב את הלשכה שלו, ולשחרר אותנו כבר מנוכחותו. כן, בועז. אני אסכם את זה בכמה דברים קצרים. קודם כל, עצם הדיון עצמו הוא עיוות של הצדק, לא איך הדיון התנהל. הדיון עצמו, הכתב אישום הזה, הכל נולד ממקום של חטא, ממקום של ניגוד עניינים חמור, ממקום של הסתרה מהציבור של קלטות. אנחנו מכירים את הדברים, זה מתחיל משם. אז קודם כל, כל הסיפור הזה הוא סיפור של שקר, תחת שקר. דבר שני, אני לאורך היום הזה ציפיתי ואמרתי, אני אשמור על שקט עד שיסתיים הדיון לראות. שמעתי את הרב רפי פרץ אפילו אומר, סומך על ראש הממשלה ומגיע לו וחזקת החפות והכל. ימינה, הגוש, כלום. אין מילה, לא שמענו מהם שום מילה. לא מאחלים ככה ולא אחרת. בנט, שקד, מתן כהנא, אופיר סופר. יכולים לספר עד מחר, הם חברי השמאל באופוזיציה. צריך לומר את הדברים על השולחן. עם עם שלם שבחר גם בהם כדי שיהיו תחת ראש הממשלה. אם עם שלם בחר ורצה לשמוע את זה מהחברה האלה והם שותקים ומחרישים ביום כזה, הם לא שווים לאמונו של העם. הם לא מגיע להם את אמון הציבור שבחר בהם. נכון, כי הציבור שבחר בהם רוצה משפט צדק. חלק מהציבור הזה נמצא גם במחאה. ראינו חבר'ה מימינה נמצאים במחאה היום בירושלים. אבל הנציגים שלהם מילה לא אומרים. אני רוצה עוד שתי נקודות. גם בתל אביב צריך להגיד הצילות הדתית בסופו של דבר הופיע בהפגנות בתל אביב הגדולות. ברור, ברור, ברור. אבל הנציגים שלהם שותקים. למה? פוליטיקה. פוליטיקה מגילה. דבר נוסף, אני חייב לומר, אני גאה לשרת בערוץ שהכותרת שלו ביום כזה היא ניסיון הדחה. פה אומרים את האמת. אגב, מפריע לי שפה מדי פעם מזכירים מה אומרים בערוץ אחר. לא מעניין אותי מה אומרים בערוץ אחר, בשביל זה נולדנו. כאן אנחנו נמצאים, עוקבים אחרינו רבים מאוד, ורבים גם הגיבו ברשת החברתית במקומות נוספים על ניסיון ההדחה הזה, שזה מה שהם מרגישים. אנחנו בערוץ 20 מייצגים את עם ישראל. לא את בועז, את יערה, את אילן, או את יורם. אנחנו מייצגים כאן את עם ישראל. ועם ישראל יש לו בית, ועם ישראל חושב שזה ניסיון הדחה, ולכן אני גאה מאוד לשרת בערוץ כזה שאומר את כל האמת. לסיום, אני רוצה רק באמת, כדי להבין, אני רוצה לשאול את יורם. יורם מכיר את חומרי החקירה, לא ניכנס יותר מדי פרטים, אבל יורם, כשאתה מכיר היום את הדברים, יותר טוב מכולם, איך אתה רואה את התיק הזה? אני קורא את חומרי החקירה ומתקשה להאמין שזה לא חלום בלהות אלא מציאות מוטרפת. מתקשה להאמין. התיק מופרך מאלף עד תף בכל היבט לגבי כל אחד בסעיפי האישום, בין מדובר באלף, בין מדובר באלפיים, בין מדובר בארבעת אלפים, וצריך לזכור, בשום בית משפט ב-244 שנות דמוקרטיה, החל מהכרזת העצמאות של ארצות הברית, מעולם לא הוגש כתב אישום נגד איש ציבור כלשהו או נגד אדם מהיישוב כלשהו, על כך שזה פשע פלילי לקבל עיתונות אוהדת. מה עוד? שעצם העובדה, כמו שנתניהו אמר, להגיש נגדי אישום על עיתונות אוהדת, על סקירה תקשורתית אוהדת, אני ראש הממשלה המושמץ ביותר מקום המדינה, לא רק אני, גם אשתי, גם בניי, גם יתר בני משפחתי, הכי מושמצים שהיו מקום המדינה נגדו, הרי זה שיא הציניות. זה ממש להטיע הפרקליטות, מטילה את מימיה לבריכה מהמקפצה. יורם, לא בתוך הבריכה, מהמקפצה. כתבויות של אילן ישוע עם אחד העיתונאים בוואלה, והם דיברו על אייטם, על יאיר נתניהו, והם כותבים שם ב-SMS'ים ביניהם, הכלב המלכותי, ומי הטיפשה שתלך איתו. דברים שאתה אומר, אתה יודע, עם כל השנאה,
זה יוצא מהם, אמנם זה שיחות פרטיות, ואי אפשר לבקר שיחות פרטיות, אבל כמה שנאה אתה רואה בהתכתבויות הללו. ואלה עדי התביעה. ואלה עדי התביעה. עליהם מושתת כל התיק, על ישוע כזה, תעמולן שמאלני קיצוני פנאטי, שהחלום שלו למסור את הר הבית למרצחים הערבים. זה הפוליטיקה שלו, והוא עד תביעה מרכזי, חברים. שטוף בשנאה מכף רגל ועד ראש, לכל מה שמריח קילומטרים מנתניהו. אני רוצה להגיד לכם, זה התחיל בתיק המעונות, ואחר כך ב-2016 תיק 1000, וב-2017 תיק 2000, וגם 3000 היה איזשהו עניין באמצע. אגב, דרוקר, הג'וקר שלו היה תיק 3000, כשזה קרס, הוא מנסה עכשיו לקחת את תיק 4000, ולדחוף את זה קדימה, ולהראות כאילו הוא הנציג של תיק 4000, זה קשקוש גמור, ותיק 4000 גם ב-2017, ועברנו דרך כל כך ארוכה, המלצות המשטרה, וההשפעה הפסולה על עדים, אנחנו לא שוכחים מה היה עם ניר חפץ, ואלוביץ' והבן שלו, והדלפות מגמתיות מחקירות, פירורי הדלפות שנתנו לנו, ראש הממשלה לא יושב בחדר... ראש עברייניות! ראש הממשלה יושב... ראש הממשלה יושב בין ארבע קירות בבוקר, ובערב כל עם ישראל רואה את מה שהוא אמר במהדורת החדשות, וזה תמיד פירורים, וזה תמיד ארוך בצורה מסוימת, וכל הדברים האלה עברנו, ועיתוי הפרסום של כתב החשדות בתקופת הבחירות, ולאחר מכן, שי ניצן, עם כל ההתנהלות של שי ניצן וההסתרות וכולי, הדרך ארוכה, הגענו לפה, פה אני מתחילה מהמקום האופטימי. פה האמת תצא, פה אור השמש יחטא. וזה הסיכום שלי לדיון הזה וליום הזה, אנחנו חייבים לסיים כן. אם ראש הממשלה בנימין נתניהו לא עומד למשפט, לא היה עומד למשפט, לא היינו הולכים לתהליך של הבראה. חד משמעית, והוא יכל לעשות אחרת, הוא אמר, יכלתי להיות מאותרג, יכלתי לפנות יישובים, בחרתי להילחם על חפותי, ולכן כל מחנה הימין נלחם יחד איתו. בנימה אופטימית זו נסיים, מיד אחרינו ליטל שמש, אבל לפני כן נשמע את הדברים העיקריים מדבריו של ראש הממשלה. בהמשך היום כמובן עוד תוכניות שיעסקו בדיון שהיה היום, הדיון היום הגורלי הזה כל כך, עכשיו דברים של ראש הממשלה בבית המשפט המחוזי בירושלים.